זו הדרשה השלישית שלי היום. באנו עכשיו מירושלים. ברוך השם, אנחנו עושים שידור ישיר. זה הולך לחוץ מהרבה מדינות, בעיקר פה בארץ, למי שדובר עברית. אז כל לילה יש, ברוך השם, המון צופים בשידור ישיר. גם באמריקה שעושים שידור ישיר, אנשים קצת מתעצלים. יש לי את זה על המסך. אבל אני רוצה ללמד אתכם סוד שהלוואי שתזכרו אותו לכל החיים. לא רק אתם, גם אלה שצופים בבית. יש הבדל ענק בין בן אדם שצופה בדרשה או בדיסק, DVD, או במחשב, או בשידור ישיר בפייסבוק, לבין אלה שבאים לדרשה. אז תשאלו, רגע, לכאורה, מה ההבדל? זה רואה שעתיים דרשה, זה רואה שעתיים דרשה. בדיוק מה שזה למד, זה למד, מה? השם נתן היום עידן הטכנולוגיה כדי להקל על העולם. אז הנה, אז אתה רואה מה שהוא ישב באולם ושמע, הוא למד על כך וכך דברי תורה, זה למד את אותו דבר. מחר תבחן אותם על השיעור, הם אומרים בדיוק את אותו דבר, נכון? למדו את אותם דברים, הלכות, מוסר. לכאורה כן, אבל במציאות השכר אין מה להשוות. מבחינת מה שלמדת, נכון, למדתם את אותו דבר. זה למד בבית במסך, וזה למד פה באולם, וזה לכאורה מה שלמדתם אותו דבר. אבל השכר בשמיים אין בכלל מה להשוות. השאלה היא למה? אם אתם חושבים בגלל שכר פסיעות, שבן אדם בא, נגיד הלך ברגל, או שבא במכונית, או באוטובוס, אז הוא טרח, אז על הטרחה הוא מקבל שכר, זה ודאי. אני לא מדבר על הטרחה לבוא וללכת. זה כבר השתדלות, זה כבר מאמץ, לפום צער האגרה. אני מדבר על השעתיים נטו תורה. על התורה, לא על ההשתדלות ועל המאמץ, ועל זה שהזעת ועד שבאת ושילמת כסף לאוטובוסים לבוא, כן? אני מדבר עכשיו על הלימוד עצמו. למה מי שבא לכאן מרוויח פי 100,000 ממי שלא בא? מי יכול להגיד לי למה? יפה מאוד. יש כלל אצל הקדוש ברוך הוא. יש כלל. גדול המעשה, עם עין, מעשה, יותר מן העושה. מי שגורם ליהודים אחרים לעשות דברים חיוביים, צדקה, ללמוד תורה, להניח תפילין, מצוות, כל המצוות. מי שגורם לאנשים לעשות מצוות, שכרו יותר גדול מהם. זאת אומרת, אם עכשיו אתה שכנעת יהודי ללמוד 10 דקות תורה, או ששלחת לו סרטון של 10 דקות והוא למד, הוא קיבל על 10 דקות האלה שכר, ואתה קיבלת גם אפילו קצת יותר ממנו. הקדוש ברוך הוא רצה לעודד שכולנו נעודד את כולם, כדי שכולם יתקרבו ויעשו מצוות. לכן הוא נתן שכר גדול מאוד לברוקרים, לאלה שמשדלים אחרים לעשות מצוות. אבל עדיין צריכים להבין איך זה עובד. אם דרשן היה בא, וכולם היו יושבים בבית לראות אותו במסך, אף אחד לא היה בא. הייתה דרשה? אז לא הייתה דרשה, הוא היה בא, הוא היה אף אחד לא בא, אז אין דרשה. עכשיו שהוא בא, ונהיה קהל, אפילו לא קהל גדול, אבל נהיה קהל שזה כבר שווה לתת דרשה, יוצא שכל אחד מאלה שבא, בזכותו יש את הדרשה. כי אם הוא לא היה בא, לא הייתה דרשה. אז עכשיו בזכותו נהייתה הדרשה. עכשיו הדרשה הזאת הולכת ל-100,000 איש. כל אחד מה-100,000 איש מקבל על שעתיים לימוד. אבל כל אחד שהשתתף בדרשה מקבל 200,000 שעות של לימוד. כי הוא נהיה שותף ביצירה של הדרשה. וזה שבכלל ארגן והביא כיסאות וכו', אז בכלל אין על מה לדבר. יוצא שבן אדם בלהשתתף בדרשה, שבזכות זה שהוא בא נהייתה דרשה, נהיה שותף בכל הצופים שרואים בבית, ואלה שיראו מחר, ואלה שיראו בעוד שנה, יש לו בזה חלק בהכל. נו, אז מה משתלם יותר, תגידו? נכון או לא? פעם אמר לי איזה אחד בניו יורק, כבוד הרב, אני יודע, אל תקפיד, למרות שאני גר מעבר לכביש, ואני לא בא לדרשות, אני יכול להגיד לך כל דרשה ודרשה מה דיברת. אני אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, אני רואה הכל. אז למה אתה לא חוצה את הכביש? אני, אין לי, יש לי בעיות של ריכוז, קשה לי לשבת שעתיים.
אני רואה רבע שעה, עוצר, אוכל איזה אבטיח קצת, חוזר, רואה עוד 20 דקות, עוצר, שירותים קצת, נח, למחרת אני רואה עוד חצי שעה, עד שאני גומר את כל הדרשות. לאט לאט, וככה יש לי יותר ריכוז. ככה הוא אומר. אז באמת זה נכון, מה, הוא מצליח להתרכז, חצי שעה עד שכבר הגיע לו עד לכאן. לוקח הפסקה, עוד שעתיים שלוש, עוד רבע שעה 20, בסוף הוא גומר את הדרשה, אבל בריכוז. אבל דבר אחד הוא לא ידע, שאם אפילו ישב בדרשה ולא הבין כלום, אפילו לא הבין כלום, לא התרכז, הראש שלו היה בעננים, עייף מהעבודה, אפילו נרדם. את השכר שהוא מקבל על זה שבזכותו ניתה דרשה, זה הוא לא יקבל בבית. בבית הוא מקבל רק על מה שהוא ישב ולמד, זהו זה. מובן? לכן תלמדו כלל בחיים. כדאי מאוד להשתתף בשיעורים חיים, למה? אתה נהיה שותף של המרצה בכל הזיכוי הרבים שיהיה אחר כך מזה, גם בדיסקים וזה, וזה דבר גדול, שווה קצת מאמץ. הרי בסופו של דבר אתה נותן את השעתיים לראות. כל ההבדל זה הדרך, להגיע ולחזור, זהו. זה כל ההבדל. טוב, אנחנו מתקרבים כמובן לראש השנה ולעשרת ימי תשובה, והתורה אומרת, אורו ישנים, אורו ישנים משנתכם, באמת, אנשים עדיין לא מבינים, לא מעכלים. מי יודע, לפי מה שקורה היום בעולם, עם צפון קוריאה ואיראן ועם סוריה ועם כל מה ש... מי יודע מה יקרה בעולם? אתם יודעים, ראש השנה זה יכול להיות כל כך קריטי. אנחנו לא יודעים מה עומד להיות. הם מכינים לנו איזה חבילה, זה ודאי שהם לא יושבים ושקטים. הם מוסרים על זה נפש, אתם רואים. כל כך חשוב לאיראן לעשות צצות אטום. בשביל מי הם עושים את זה? עושים את זה בשבילנו, בשביל סעודיה, יש להם כמה אויבים. אנחנו בראש הרשימה, כן. וכל המחסני נשק הכימי שיש בסוריה, בשביל מי הם מכינים את זה? איזה אויב יש להם חוץ מאיתנו? הם בסדר עם כולם, עם איראן, עם עיראק, עם ירדן, הם בסדר עם כולם, חיזבאללה, לבנון. מי יש להם? איזה אויב? למה הם מכינים אלפי טילים? 100,000 טילים יש להם. בשביל מי הם הכינו אותם? בשבילנו. והחיזבאללה, כל הארגון הזה, בשביל מי קיים? זה רק בשבילנו. והחמאס בשביל מי קיים? רק בשבילנו. בעצם הם כולם רק בשבילנו. הקדוש ברוך הוא הביא אותם לפה, לחנוק אותנו מכל הכיוונים, כדי להעיר אותנו, אורו ישנים משנתכם, כדי שלא ניפול בתרדמת. כל הלחץ הזה, כל השמירה האישית הזאת שיש מסביבנו, 70 זאבים על כבשה אחת תמימה, הרי מה אומרים בהגדה? בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. זה נס אדיר. כל רגע שאנחנו חיים פה, עם של 5-6 מיליון יהודים, שבתוכם 3 מיליון ישמעאלים, חלק ערביי ישראל, חלק לא, אבל 3 מיליון פה בתוך המדינה, ועוד 1.8 מיליארד מסביב. וכמעט כולם מודים בסקר של האום שנערך לפני 6 חודשים בערך, בכל המדינות עברו את 90% שהודו מול המצלמה שהם שונאים יהודים ומייחלים להשמדתם. רק במרוקו זה ירד קצת מ-90%, 80% ומשהו. זאת אומרת, מתוך 1.8 מיליארד, בערך 1.5 מיליארד מודים ללא שום צביעות. אנחנו מייחלים להשמדתם של היהודים, כמו שהנאצים ייחלו. אין הבדל. אין אצלם צביעות כמו אצל האירופאים. גם האירופאים הם מאוד אנטישמים רובם. אבל אירופאי, אתה נכנס איתו למעלית, הוא נותן לך חיוך מזויף בבלגיה, באנגליה. How are you? באמריקה אותו דבר. סתם, מזויף. אצלם זה לא ככה. אנחנו הלכנו לאיזה מקום. היה שם איזה פועל בניין, הוא היה מסתכל עלינו במשך 5 דקות עם העיניים, רצח בעיניים. אתה מחכה כל שנייה שהוא ישלוף את הסכין ויסתער עליך. הם לא יכולים להחביא את זה. כמה שניות לפני זה התפלל, לא עושה חשבון לאף אחד, על הרצפה ככה, באמצע הסלון. הם לא יודעים כל כך מה זה צביעות. אומרים לך בפנים, הנה, היה פה לא מזמן, ראינו אנשים בעלייה לכותל. בעלייה לכותל, אתם יודעים איך שואלים לה. ראינו אותם. אחד אמר פה לכתבים פה בטלוויזיה, שאנחנו נשתלט, נשחט את כולכם. אמרו להם, מבט לחדשות. זאת אומרת, מי שמפתח פה ציפיות, שיום אחד יהיה פה שוויץ, ויהיה טוב, בואו נרד מהעץ ומהדמיונות,
התורה כבר אמרה לנו, יש ארבע גלויות, והגלות החמישית קשה מכולם. וזה גלות ישמעאל. הזוהר כבר אמר לפני 2000 שנה של הערבים אפילו בקושי אוהל היה. שכח מנפט ובתי זיקוק ודובאי וערב הסעודית ובניינים, והם בעלים של הבנקים וכל הקבוצות כדורגל, והם קונים 3/4 עולם. שכח מכל זה, בזמן הזוהר לא היה להם כלום, חוץ מכמה גמלים היו הולכים במדבריות, כולם היו חיים במדבריות, לא היה כלום, לא בניינים, לא צבא, לא בנקים, שום דבר לא היה להם עדיין. והזוהר כבר אז אמר לפני 2000 שנה, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל, שעתידים בני ישמעאל לעכב מבני ישראל בשובם למולדת. מצד שני הזוהר אמר שכמו שהברית מילה שלהם אינה מושלמת, כי הם עושים את זה בגיל יותר מאוחר, חזק וברוך, שהם עושים את זה בגיל יותר מאוחר, זאת אומרת אי אפשר כבר לעשות פריעה. פריעה עושים כשאתה תינוק, 8 ימים עושים מילה ואז פריעה. ברגע שאדם כבר מבוגר יותר, אי אפשר לעשות פריעה, והגמרא אומרת, מל ולא פרה, כאילו לא מל. אם עשית ברית מילה בלי לעשות פריעה להתרה של העבר של התינוק, אז זה כאילו שלא מלת. ברית היא לא מושלמת, יש בה פגם. והם עושים בלי פריעה, ולכן ההחזקה שלהם, החזקה שהם יחיו פה בארץ הקודש, היא זמנית. אמנם זמנית כבר 2000 שנה, כן? קרוב ל-2000 שנה, אבל זה עדיין זמני במונחים של הקדוש ברוך הוא. ואז שיבוא משיח, אז הכל ייגמר, והכל יחזור לידיים של הבעלים האמיתיים, שזה היהודים. כשהלכתי לכותל אתמול, בכניסה, עמדו שם כמה חיילים. והיה שם חייל אחד ישמעאלי. בהתחלה חשבתי שזה דרוזי, אבל פתאום אומר לי החייל הישראלי, נו, מה אתה אומר, כבוד הרב, זיהה אותי. אמר לי, מה אתה אומר, כבוד הרב? אנחנו בדיוק באת בזמן, אנחנו מתווכחים. מה מתווכחים? אומר, אני אומר לו שהעקדה הייתה של יצחק, והוא אומר, לא נכון, זה היה עקדת ישמעאל, אתם סילפתם את התורה, הוא אומר. מי מבינינו צודק? שואל אותי החייל, והישמעאלי ככה מסתכל, והוא גם כן לבוש במדי צה"ל. לא יודע. מה, התחילו לגייס ישמעאלים לצה"ל? לא יודע, יושב בכותל, שומר. בכניסה למכונות, לגלאי מתכת. אולי בדואי, כן, טוב. אז אני אמרתי לחייל היהודי, מה נראה לך? מי קדם למי ב-2000 שנה? מי שיש לו שכל, זה כבר עונה על התשובה, כן? אבל מה באמת התשובה? 2000 שנה הייתה כבר תורה יהודית בכל העולם. נכון? היהודים התפזרו בכל הגלויות, הלכו לתימן, הלכו לאירופה. בכל העולם היהודים העתיקו את התורה וכתבו אותה. 304,805 אותיות. האם אי פעם בהיסטוריה ראיתם שני גרסאות לתורה? שבתורה אחת כתובים פרטים מסוימים ובתורה אחרת כתובים פרטים אחרים? שזה יגרום בלבול איזה מהם האורגינל ואיזה זיוף? האם פעם קרה כזה דבר? עכשיו תלך לרוסיה. תנחת שם באיזה מקום נידח שיש שם תורה. תפתח את התורה, אותה תורה כמו של זה בתימן. וזה בתימן, אותה תורה כמו של זה בעיראק. וזה בעיראק, אותה תורה כמו היהודים בסוריה. ואותו דבר כמו אלה באירופה. הכל אותה תורה. הנה עכשיו בכניסה שלי פה, עמד כאן איזה הודי שבא מהודו. הוא בתהליכי גיור. אמרתי לו, אני יכול לעזור לך להתגייר. הוא מתכתב איתי כבר הרבה באימייל, אבל מה תעשה בהודו? תבוא לכאן, תעשה עלייה לארץ. יכירו בך, רואים שאתה כבר עם ציצית, כיפה, שומר שבת, ויתנו לך, יגיירו אותך, מה הבעיה? אתה ואשתך, אשתו גם כבר דתייה. הם הכל חוץ מלהיות יהודים. שומרים כבר את כל המצוות, שזה דבר שמבייש את כולנו. אדם במדינה הכי טמאה בהיסטוריה, הודו, אין עבודה זרה שלא קיים שם. אין אנשים משתחווים שם לפרות, אנשים מכניסים את הפרות לתוך הבית, משתחווים בתוך הבית, בסלון, יושבים מול הטלוויזיה, מכניסים להם פרה לתוך הסלון. ואם הפרה עושה את הצרכים שלה, מכות הם הולכים, מי ישתה את זה? זה מה שקורה שם. ומיליונים גרים במדרכה שם, עם מחלות ומלא, מה לא, נורא והיום. ועוברת פרה ברחוב, הם כולם עמומים. אני לא יודע אם בני ישראל היו עמומים ככה כשראו את משה יורד מההר.
כמו שהם עמויים שרואים את הפרה הזאת שנכנסת לסלון, או בבית, יש לי עוזר הודי, גם כן בתהליכי גיור. אין דרשה שלי שהוא לא יודע בעל פה. וזה אלפי דרשות. באנגלית זה יותר מעברית. פי שלוש יותר כמות. אין דרשה שלי שהוא לא יודע, הוא כבר עונה לאנשים, אני כבר לא צריך לענות. כבר יודע מראש את כל התשובות. תלמיד חכם! צדיק! צדיק יסוד עולם! אם הבן אדם הזה מתגייר, הוא בן עולם מדבב צדיקים. אתם לא מבינים איזה קירוב הוא עושה, מוסר נפש להחזיר יהודים בתשובה. אבא שלו זרק אותו מהבית, אח שלו. הבן אדם, אם לא היינו שולחים לו קצת כסף, הוא היה מת ברחובות, העיקר להיות יהודי. כמה אוהב את עם ישראל, תקראו את המכתבים שלו, איך לא תפקו. זה תמיד מזכיר לי את הגמרא הזאת, קשים גרים לישראל כספחת, כמו מחלה בעור. למה? כי כשהם חוזרים בתשובה ונהיים צדיקים, השטן משתמש בהם כדי לקטרג עלינו. תראה את אלה ישראלים, אחד גדל בבני ברק, זה ירושלים, זה פה, עושים טובה שמסכימים להניח תפילין, לבוא לדרשה, ותראה את אלה מה הם עושים, מה הם ויתרו. זה מקטרג על שאר היהודים, זה לא סתם הגמרא אומרת את זה. בקיצור, אני אמרתי לו עכשיו, מה תעשה בהודו? מה הוא אומר לי? מה זאת אומרת? מה אני? אמרתי לו, איפה יש לך בית כנסת שם? גר במומבי? אומר לי, מה אני? פתחתי בית כנסת. אמרתי לו, מה פתחת בית כנסת? ספר תורה. קניתי מפה. שילם 30,000 דולר ספר תורה. בהודו, אתם יודעים מה זה 30,000 דולר? אתה קונה בתים שם במחיר הזה. כמה הודים מרוויח? 100 דולר לחודש. בממוצע. 30,000 דולר שילם פה ספר תורה. עכשיו, לא ראיתם אותו בחוץ? איך שהוא ראה אותי, הוא פרץ בבכי, כולו רואה את 5 דקות, כמעט נחנק מרוב בכי. מדהים, נו, זה, אני לא מבין מה הולך פה בעולם. זה לא אחד, שניים. אני הייתי איפה זה היה? באיטליה או באמסטרדם, לא זוכר בדיוק, באחד מהשדות תעופה באירופה, פתאום אחד מתחיל לצעוק ולפקוט. הוא מ... לא יוגוסלביה, איך קוראים? יוגוסלביה התפצלה לשתי מדינות. אה? לא קרואטיה. אה? 6 מדינות, סרביה, סרביה, בן אדם סרבי. סרביה, סרביה, בן אדם נוסע עכשיו לסרביה. הוא פוגש אותי באירופה בשדה תעופה. שינית לי את כל החיים, אני שומע את הדרשות, הוא כבר יהודי כבר, זהו. הבן אדם כבר בגישה של יהודי, שומר מצוות. שומעים? זאת אומרת, כשרואים את הגויים האלה, אז השטן עושה מזה חגיגה. זה מחייב אותנו בדין. אז ההודי הזה אומר, אני כבר יש לי בית כנסת, ויש לי ספר תורה כבר. אני אומר לו, ומאיפה אתה מביא בשר כשר? אומר לי, מחבד. איזה חבד? חבד שם איפה שרצחו אותם. זוכרים לפני כמה שנים? את הזוג גולדסברג, זה החבד, משם הם מביאים בשר. הגויים האלה כבר אוכלים בשר כשר. יש להם 6 משפחות, חרדים, בית כנסת של גויים. כמה מתחננים לפעמים ליהודי, בוא לתפילה, כבוד הרב, לא יכול, לא יכול, קשה לי 8 בבוקר. נכון או לא? קשה לי, גם בבית זה טוב. אחד שאל אותי אתמול, תגיד, אם אני מתפלל בבית, אני אקבל איזה עונש? זה עבירה? זאת אומרת, הוא כבר אומר, אם אתה תגיד לי שלא, אני ככה כל החיים. אני רוצה לקרוא לכם קטע מהנביא יחזקאל. אחד מבחירי הנביאים שהיו לנו. הוא חי בעיראק. אחד מבחירי הנביאים. יחזקאל בן בוזי. הגמרא אומרת שביציאת מצרים במתן תורה ראתה שפחה על הים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. זאת אומרת, מכאן מבינים שהוא היה אחד מבחירי הנביאים, שדווקא בו נתנו אותו כדוגמה. רצו להגיד לך שמי שהיה הבן אדם הכי פשוט ביציאת מצרים, הרמה שבני ישראל הגיעו אליה, אפילו יחזקאל בן בוזי הנביא הגדול לא הגיע. בכוונה בחרו אותו, שהוא מבחירי הנביאים. ומה מיוחד בו שלא היה בנביאים האחרים? אפילו בדבר אחד הוא עבר את משה רבנו. מי יודע? הרי משה הוא גדול הנביאים, נכון? לא קם עוד נביא כמשה. אחד מ-13 העיקרים ביהדות זה שמשה הוא גדול הנביאים.
מה זה לא קם עוד נביא כמשה? היו צריכים להגיד לא יהיה עוד נביא כמשה. נכון? מה זה לא קם? לא קם, הכוונה שכל הנביאים כדי לקבל נבואה הם צריכים לשכב, לישון. הם לא יכולים בזמן שהם ערים ועומדים על הרגליים לקבל נבואה. כי הנבואה מתישה את כל הגוף, כל האנרגיה שלך יוצאת. הקדוש ברוך הוא מתעבר בך, זה לא צחוק. רק משה היה עומד ומדבר עם השם והעיניים שלו פתוחות, לא צריך לישון. כל הנביאים, גם הגויים, גם היהודים צריכים לישון, כמו בלעם. המתינו עד מחר, נראה מה השם יגיד לי בלילה. לבן, שהשם התגלה אליו, בחלום הלילה. שער הנביאים, הכל בחלום הלילה. משה, בעקיץ. השם מדבר איתו בעקיץ. ובמה יחזקאל בן בוזי עלה על משה, מי יודע? דבר אחד, הוא הצליח לעשות שמשה עוד לא עשה. תחיית המתים. הנביא יחזקאל עשה תחיית המתים. לאיזה, למי? לשבט אפרים. שבט אפרים. כתוב שיום אחד הקדוש ברוך הוא לקח אותו לבקעה. זה משהו בין מצרים לישראל שם באיזשהו מקום במדבר. הרי מה שקרה, שבט אפרים יצאו חודשיים לפני הזמן. והרגו אותם. הפלישתים הרגו את כולם. בגעת שם, הרגו את כולם. איך זה ששבט אפרים יצאו? הרי אם בני ישראל היו במחנות, מה, היהודים שרצו לצאת מאושוויץ שבועיים לפני שהאמריקאים והרוסים הגיעו, מה, הם יכלו לצאת? הנס, אני נמאס לי. אני הולך. לאן אתה הולך? אני עוזב. מה זה עוזב? בוא הנה לפני שנשחט אותך. אם היו נותנים למישהו לצאת? אז איך פתאום שבט שלם של אלפים של אנשים יצאו ממצרים באמצע העבדות? הרי העבדות הייתה מעל 80 שנה. 210 שנה היו במצרים. מתוכם מעל 80 שנה היו עבדים. מה זה צחוק? זה כבר דור רביעי. פתאום אומרים בני אפרים, נמאס לנו ממצרים. אנחנו עולים לארץ. עלייה, קיבלנו סל קליטה. מרבד הקסמים. מה הולך פה? אלא רבותיי, מה מיוחד בשבט אפרים? מי הם היו? הם היו ילדים של יוסף. יוסף היה שר האוצר של מצרים. הוא הציל את מצרים מרעב ומקריסה כלכלית. המלך פרעה נתן לו את הטבעת. רק הכיסא יגדל ממך. זאת אומרת, כולם ידעו שיוסף זה הציל אותנו. יוסף הציל את מצרים. נהפכנו למדינה עשירה. כל העולם נתן לנו את כל הכסף שלהם של אוכל, כי הוא כבר חזה שהולך להיות 7 שנים של רעב. למרות שבאמת רק שנתיים היה רעב. הרעב הפסיק אחרי שנתיים, לא היה באמת 7 שנים. 7 שנים טובות אגרו הרבה תבואה. אגרו המון המון תבואה. ובסוף היה צריך להיות 7 שנות רעב, שפסקו אחרי שנתיים. למה? למה פסק אחרי שנתיים? יעקב הגיע למצרים. איך שהצדיק ירד במצרים, פסק הרעב. ומיד המצרים הבינו שזה איש חשוב. אחר כך יעקב ראה שכולם מכבדים אותו כאילו שהוא איזה אליל. אז הוא אמר ליוסף, אני משביע אותך להוציא את גופתי פה ממצרים ולקבור אותי בארץ עם אבותיי. מה אכפת לך איפה תיקבר? מה זה משנה? אתה באדמה. והגוף יושב לעפר כי ממנו לוקח. לא כתוב איזה עפר. לא כתוב בתורה והגוף יושב לעפר בארץ הקודש כי ממנו לוקח. איפה שיכניסו אותך בעפר, בסדר. אז מה אתה כל כך מתאמץ לבוא להיקבר בארץ? התשובה, יש לזה 3 תשובות. תשובה אחת, שיבוא משיח ותהיה תחיית המתים, הקדוש ברוך הוא יגלגל את כל השלדים של כל הצדיקים מכל העולם במנהרות תת-קרקעיות מתחת לאוקיינוס, כל העצמות יתגלגלו ויגיעו כאן לארץ, ואז הם יתחברו ויקומו לתחיית המתים. זה דבר אחד. והגלגול מחילות הזה, אומרים חז"ל, הוא כואב מאוד לנשמה. כנראה מבחינה רוחנית, כי מבחינה פיזית אין עדיין מערכת עצבים, אין רגשות. זה משהו שהנשמה סובלת ממנו. כמו שלמשל כתוב, עד מתי הנשמה סובלת? עד שהגוף נאכל.
שהתולעים אוכלים את הגוף, כל פעם שהתולעים אוכלים מהבשר, זה כאילו לתקוע מחט בגוף של האדם. קשים תולעים לאדם, רימה, רימה ותולעה, כמחט בבשר החי. זאת אומרת שהתולעים אוכלים את הגופה, לכאורה אין כבר נשמה, אין רגשות, אין מערכת עצבים. הרי בן אדם שמת מוות קליני, תשרוף אותו עם סיגריה, הוא לא מצייץ. מתי הוא יפקה? כשהנשמה תחזור לגוף אחרי כמה דקות. אז הוא ירגיש את השריפה. בזמן שהוא מת, הנשמה יצא מהגוף, תשרוף אותו, תן לו מכות, שום דבר, הוא לא מרגיש כלום. אין מערכת עצבים בלי נשמה בתוך הגוף. אבל אחר כך הוא פתאום מרגיש, שורף לי, וזה למה? הוא מרגיש גם את הכאב של התאונה, כי הנשמה חזרה לגוף, אז מערכת העצבים התחילה לפעול. אלא פה לא מדובר על כאב פיזי, זה כנראה כאב רוחני. שהתולעים אוכלים את הגופה, זה כמו מחט שדוקרים את הבן אדם בגוף, ככה הנשמה מרגישה. אז יעקב אבינו לא רצה לעבור גלגול מחילות ממצרים עד לארץ, זה אחד. שתיים, הוא לא רצה להיקבר באפר של מצרים. למה? שעתיד האפר הזה לקבל קינים. אחד המכות זה באפר. קינים יהיו באפר, משם זה יתחיל. אז הוא לא רצה להיות שם. ושלוש, הוא לא רצה שיהפכו אותו לאלוה. שומעים? הוא לא רצה שיהפכו אותו לאליל, שיבואו בקבר שלו ויעשו שם כל שנה כנסים וכל מיני דברים. אמר, אני לא רוצה שיחליפו את הקדוש ברוך הוא בי, עם כל הכבוד. עכשיו יש כאן קושייה. כתוב שהמכות לא פגעו בארץ גושן, רק במצרים, נכון? אז הכינים לא היה בארץ גושן. אז מה אכפת לך להיקבר בארץ גושן? לא יהיה כינים שם. אתה תהיה בחלקה טובה, מה? כינים יהיה רק איפה שהמחבלים. לא יהיה איפה שאתה. זו בדיוק התשובה. שיעקב ידע שאיפה שהיהודים חיים, הרי המכות לא ירביצו. ואז המצרים יראו שבכל מצרים יש כינים, ואיפה שיעקב קבור אין כלום. מה יגידו? זכות הצדיק הזה, שבזכותו גם הפסיק אצלנו הרעב, הוא פעמיים כבר הוכיח את עצמו. פעם אחת איך שהוא נחת פה במצרים, הפסיק הרעב. פעם שנייה איפה שהוא קבור, אין מכות. אז בגלל זה יהפכו אותו לאלוה. תראה איזה קדוש הוא. בחייו עשה לנו נס, הפסיק הרעב. במותו עוד יותר עושה ניסים, שהמכות גם לא פוגעים איפה שהוא קבור. דרך אגב, זה קרה כבר אצל רב אחד, מי יודע איפה, שבמותו הוא עשה ניסים. זה כתוב בגמרא, מי יודע? איזה רב מדובר? כל שנה הולכים מעל 500,000 יהודים למירון. שם קבורים רשב"י ובנו, נכון? רשב"י ורבי אלעזר בנו. רבי אלעזר בנו היה מאוד מאוד עב בשר. מאוד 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 אב בשר. והוא, אחרי פטירתו, אשתו שמה אותו בעזרת התלמידים בעליית גג. אני לא צריך לספר לכם את החום שיש פה בארץ, כן? בתקופת תמוז, שזה יולי-אוגוסט, כן? חום יכול להגיע ל-40 מעלות גם. ולחות וזה, מי שישים גופה שעה בעליית גג, שעה, זה שם 50 מעלות בעליית גג, שמש מרביצה, תוך שעה, שעתיים, יהיה לך שם 1,000,000 תולעים. זה 22 שנה שם להיות בעליית גג ואין שם תולעים, והגופה לא מסריחה. הגמרא אומרת, בחייו רבי אלעזר היה מלשין על יהודים, לשלטונות של הרומאים. מי שמלשין על יהודי לשלטונות, אין לו חלק לעולם הבא. הוא לא מצטרף למניין, הוא נקרא מוסר. אם התקשרת למשטרה ואמר, יש פה אחד, יש פה זה אחד וזה, בואו קחו אותו, נגיד שזה אויב שלך, והם באו לקחו אותו, אתה נקרא מוסר. אם התקשרת למס הכנסה והלשנת על מישהו, מלשינון. המציאו פה קו חדש, מלשינון. במקום שהממשלה תעודד אחווה בין היהודים פה שחיים, זורים שנאה ופירוד, שכל אחד יחשוד בכל מי שמסביב, שאולי הוא ילשין עליי למס הכנסה.
הרי נותנים 10% למי שמלשין. אנשים מלשינים על האחים שלהם פה. במקום איזה מין דבר זה, הרי התורה אומרת שאתה לא תעיד על אחיך או על אבא שלך. לא יומתו אבות על בנים, שהבן שלך לא יעיד עליך ויהרגו אותך בעדות של הבן. אל תשבור את המשפחות פה. מה אומרים פה? תלשין, תלשין, לא משנה על מי, תקבל 10% ממה שנתפוס. מלשינון. אבל מי שמלשין אולי יקבל 10%, אבל העונש הוא יקבל, גם 1,000,000,000% לא יחסה על זה. זה אנשים לא יודעים, כי מה זה מוסר? הוא בחרם בנידוי טוטלי. אסור להתפלל איתו, אסור לדבר איתו, אסור להתחתן עם הילדים שלו, אסור לקבל את הילדים שלו לישיבות, אסור לצרף אותו למניין, אסור לתת לו עלייה לתורה, הוא אומר קדיש, אסור לענות אמן. לא קוברים אותו עם ישראל. גמרנו, הוא בחרם עולמית. מי שמלשין על יהודי לשלטונות של החילונים או של הגויים, אין לו מחילה על הדבר הזה, זה נקרא דין מוסר. זה לא דבר פשוט, הרבה לא יודעים את זה. הם עושים את זה ברגע של כעס, אחר כך הם משלמים על זה מחיר כבד מאוד. אז איך הוא כזה צדיק, רבי אלעזר, אם הוא מלשין לשלטונות על יהודים? על איזה יהודים הוא היה מלשין? על גנבים ששודדים בית בית, כנופיות של גנבים. אנשים פוחדים לעשות עלייה לרגל, פוחדים לצאת. למה? הם יודעים הגנבים האלה יבואו, ישדדו לנו את הבית. כל פעם שהיה מזהה איזה גנב סדרתי, היה מודיע למשטרה של הרומאים, היו שמים אותו בבית סוהר. מצווה או עבירה? מי שהולך ופוגע בשיטה ביהודים, ודאי מצווה, חייבים להסגיר אותו. מי שמאיים לרצוח, מי שרוצח, מי שגונב מכל אחד שהוא רואה, חייבים, ודאי, מה השאלה? הוא סכנה לציבור. אז מה נהיה פה? יום אחד מישהו קרא לו חומץ בן יין. אבא שלו היה רבי שמעון בר יוחאי, כותב הזוהר, צדיק יסוד עולם, רשב"י. אומר לו, אבא שלך היה יין, ואתה כבר נהיית חומץ. יש הבדל גדול בין יין לחומץ, כן, בקבוק חומץ, $2. בקבוק יין יכול לעלות $1,000 גם. אז איך אומרים, חרה לו, על הרשע הזה שמעיז לדבר לתלמיד חכם בצורה כזאת, המבזה תלמיד חכם, אין רפואה למכתו. מה זה צחוק? אפילו 1,000 פעם ביקשת לנו מחילה, והוא לא מחל, אתה בצרות. 1,000 פעם באת, ביקשת מחילה ולא מחל, אתה עוד לא פטור. עדיין הדין עומד נגדך. 1,000 פעמים. כל יום אתה בא בדמעות, על הברכיים, מתחנן, תמחל לי, בבקשה, טעיתי, אני לא יודע מה קרה לי. אומר, לא מוחה לך. אתה בצרות גדולות. גדולות, אתה חייב לבוא ולבוא עד שיגיד לך בסדר מחול. מה, אתם חושבים זה צחוק? אנשים כותבים באינטרנט, כללים רבנים. מה מחכה להם, למסכנים האלה? איי, איי. לא יודע, לפעמים אני אומר, ברגע של זעם, אני אומר, טוב, טוב מאוד שיקלל. עוד מעט הוא יקבל את מה שמגיע לו. אחר כך אני מרחם עליו, אני אומר, מה אני אעשה? הוא שוטה, טיפש. אין לו שכל, הוא לא יודע למה הוא מכניס את עצמו. אחרי שהוא יטפלו בו משמיים, איך לא תרחם עליו? אפילו שבאמת לא מגיע לו רחמים לאחד כזה, אבל אתה תראה מה הוא הולך לעבור על זה שהוא ביזה תלמידים באינטרנט וכתב עליהם שמות גנאי וכל מיני דברים. אם תדעו איך מחמירים על זה בשמיים, על הדברים האלה, כמה אנשים הולכים לסבול על מילה אחת שהם אמרו. אני כבר לא מדבר אלה שבשיטה כל יום כותבים, ואני כבר לא מדבר על העיתונאים ועל העיתונים שמפרסמים את זה, אלה בכלל, וואי וואי וואי, מה מחכה להם? על המסכן הזה שפעם אחת כתב תגובה, זה כבר עבוד. מה אתם חושבים, זה צחוק? אז הבן שלו, הוא אמר לו, הוא אומר לבן של רשב"י, חומץ בן יין. הלך, מסר אותו לרומאים. אחר כך נהיה לו איסורי מצפון. הוא אומר, תראה, אני עד עכשיו הסגרתי פושעים, שהולכים וגונבים, אבל זה סתם פגע בי אישית, פגע לי באגו. פגע בי אישית! גם הסגרתי אותו, אולי טעיתי. עכשיו יוציאו אותו להורג, זה אדם שלו עליי, הוא נבעל. הוא נכנס ללחץ, אמרו לו, כבוד הרב, תהיה רגוע. מה? ראינו בעינינו שהנבל הזה והבן שלו הלכו ועשו עבירה עם אשת איש ביום הכיפורים.
זה הרבה יותר רשעים מגנבים. אז הוא נרגע. הם חייבים מתעין, הם משמיים גם. אם היה סנדרין באותו רגע, מוצאים אותם לאורק, כן. האישה נשואה ללכבוד ביום כיפור גם. אז הוא אומר, גם כשאני שוגה, כביכול עשיתי טעות, משמיים מצילים אותי. אחר כך, עשו לו ניתוח. איזה ניתוח עשו לו? לא קיצור קיבה. יותר ניתוח קשה. קיצור קיבה זה ניתוח אחד הקלים שיש. או שמקצרים וסוגרים, או ששמים טבעת, או שעושים מעקף. יש כל מיני שיטות. זה לא ניתוח מסובך. כל ניתוח פשוט, לפעמים פעם בי יש איזה סיבוך, אבל בדרך כלל זה אחד הניתוחים הכי קלים שיש. שים חור, מכניסים עם מצלמה פנימית, טק, טק, שמים טבעת, נגמר הסיפור. עכשיו הייתי בירושלים, ראיתי שם בחור שהיה תלמיד שלי בישיבה. אמרתי, מאיפה זה מוכר לי? הוא הוריד 35 קילו, 70 פאונד, 75 פאונד, 35 קילו. אתם יודעים, זה הבקבוקים האלה, הגדולים האלה, של הקולה, כמה הם? קילו, כל אחד? קילו וחצי? ליטר וחצי? אז בקבוקים של ליטר, 35 בקבוקים כאלה, אתה לא יכול להרים את זה אפילו. כבד מאוד. מלאים במים, תאר לך בנאדם ירד לו את זה מהגוף, 35 בקבוקים כאלה ירד לו מהגוף. זה משהו כמו איזה חמישה אבטיחים ענקיים. אמרתי לו, וואו. אומר לי, עשיתי את הניתוח, הורדתי. אז אני נזכרתי שפעם הלכנו הישיבה לשחק בפארק כדורגל. והלב שלי עבר לי, אבל ברוך השם לא אמרתי לו את זה. אמרתי, למה לא עשית את הניתוח לפני שנחתת לי על האצבע? שעבר לי את האצבע של הרגל. טוב, זה... סידרו לי משמיים, תיקון. צדיק. בן אדם צדיק. לא זיהיתי אותו. ועוד אחד שגם כן פעם שעבר שראינו אותו, והפעם הזאת ממש אפשר לזהות את הבן אדם. זה משנה את כל הפנים גם של הבן אדם, לא רק את הגוף. אז איזה ניתוח עשו לבן של רשב"י? שאיבת שומן. היום זה כבר לאט לאט יוצא מהמודה. דרך אגב, זה ניתוח מסובך מאוד, הרבה מתים בזה. ידעתם את זה? זה ניתוח מסובך. חודרים עם קשית כזאת, שהיא שואבת, חודרים מתחת לבשר, ושואבים טיפה טיפה, אתה רואה איך הטיפות של השומן נופלות במחל, טק, טק, ככה, שעות, נכנסים עם הזה מתחת לבשר, שואבים שכבות של שומן, לפעמים זה מסוכן. אני פעם הייתי בסמינר, ישב לידי איזה מנתח, מנתח פלסטי. באמריקה הם מרוויחים הרבה כסף, זה ניתוח הכי פשוט, זה $10,000 ומעלה. ישב לידי איזה אחד, מה אתה עושה? מנתח פלסטי. אמרתי לו, תגיד, אחד עם קרס, זה באמת אפשר לשאוב לו את כל השומן מהקרס? אמר לי, עד מקסימום 4 קילו. זהו, אי אפשר יותר מזה, הוא יכול למות. כל הרעש הזה והצלצולים, 4 קילו. וזה סכנת חיים. ואיך עשו לבן של רשב"י ניתוח כזה? שאבו לו יותר מ-4 קילו. איך אני יודע? הגמרא אומרת, שני דליים מלאים בשומן בחודש תמוז, אוגוסט, יולי-אוגוסט, שיא החום, שני דליים מלאים בשומן, והשומן לא ישריח אפילו מעט בשיא החום, לא אלה תולעים, לא כלום. אומר, תראה מה זה, אפילו השומן של המעיים שלי טהור, לא מעלה תולעים וכל מיני ריחות. בסוף מה היה? הבן של הרשב"י הזה, הגמרא אומרת, יום אחד הוא בא על חמור, הוא ראה איזה אחד מכוער. אומר לו, תגיד, איך יצאת כזה מכוער? אומר לו המכוער, אתה לא מתבייש? הוא לא ידע שהוא רב גדול. הוא הרי למד כבר 13 שנה במנהרה, מרוב הקדושה זה עלה לו לראש. כשהוא הגיע למדרגות כאלה ללמוד עם מלאך את כל סודות הקבלה, זה לא צחוק. אומר לו, לך לאומן שעשה אותי. לך לאומן שעשה אותי, תגיד לו שהציור שלו לא יפה. מיד הוא הבין שהוא טעה.
הוא רץ אחריו כל הדרך לפייס אותו, תמחל לי, מכילה, אבל הוא היה קשוח. לא רוצה למחול לו. פתאום הוא רואה יוצאים כל אנשי העיר לכיוונו. כבוד הרב, כבוד הרב, כבוד הרב. סלפי, משיקות בידיים, סטייל של הארץ. ברכות, לא נותנים לו לסגור את הדלת של האוטו. מה זה? למי אתם קוראים רב? אליו. זה רב? וואה. אם זה רב, לא ירבו כמותו בישראל. מה? איך אתה מדבר? מה? ספר, ספר להם איך העלפת אותי. לא, תמחל לו, זה איש גדול. טוב, בשבילכם אני מוכל לו. דרך אגב, מהסיפור הזה למדו שכותבים מזוזה עם קנה ולא עם ארז, שהוא קשה. לעולם יהיה אדם רך כקנה ולא קשה כארז. היום גם עם נוצה, שזה עוד יותר רך. בקיצור, סיפרתי לכם את המעשה הזה כדי להגיע לנקודה שאשתו שמה אותו בעליית גג, 22 שנה, והוא לא מעלה שום סירחון. ויום אחד היא רואה שיצאה לו תולעת מן האוזן. ככה מבצבצת. היא נבהלה. וואו, וואו, אולי הגוף מלא תולעים, תכף הם התפרצו פה. מהר היא קרא לתלמידים, בלילה הוא בא אליה, אומר לה, אל תדאגי, אין לך מה להילחץ. הסיבה שיצא לי תולעת מהאוזן, כי פעם אחת שמעתי שמדברים לא יפה לתלמיד חכם. לא שאני דיברתי לא יפה. שמעתי, ולא מחיתי מיד, ובגלל שהאוזן הזאת שמעה היא לבון של תלמיד חכם, זה מה שקרה, מידה כנגד מידה. היא לא סתם יצאה מהאוזן, היא יכלה לצאת גם מהאף ומהפה. היא יצאה מהאוזן כדי לרמז, האוזן פגמה. שמעה לשון הרע לתלמיד חכם. ואז מה? אמר לה, את יכולה להשאיר את הגופה, אין לך מה לדאוג. אבל היא כבר נלחצה, עזוב, מי יודע מה יהיה. הלכה קרא לתלמידים שלו, שהלכו לקבור אותו. לקחו את הגופה שלו, פתאום יצאו לקראתם אנשי העיר אחבור. היה שם איזה עיר אחבור. אומרים, לא נותנים לכם לקבור את הגופה של הרב. בשום פנים ואופן, תחזירו אותו לבית. למה? מהיום שהוא שם בעליית גג, 22 שנה, זאב אחד לא טרף כאן תרנגולת או כבשה, לא היה כאן שום מחלות, שום הפלות, שום צרות. הגופה הקדושה שלו, 22 שנה שמרה פה על העיר, מה שבדרך כלל כל דקה שתיים יש כאן איזו התקפה של חיות רעות על תרנגולים ועל כבשים וכו'. 22 שנה היה לנו תעודת ביטוח. לא נותנים לכם לקבור אותו. מה יעשו עכשיו? לקחו אותו חזרה. אמרו, צריכים לקבור אותו. התגלה הדבר. אמרו, שעה לפני יום כיפור נקבור אותו. כולם עסוקים, הכנות לצום. אף אחד לא יהיה לו זמן לבוא לשמור. שעה לפני כיפור באו, קברו אותו, וככה נגמר הסיפור. זאת אומרת, אפילו במותו הוא עדיין נשאר קדוש, עד כדי כך. נחזור למעשה של יחזקאל. יחזקאל, הקדוש ברוך הוא לקח אותו לאיזה עמק. אומר לו, בן אדם, אתה רואה את העצמות האלה? כל העצמות האלה היו שבט אפרים. כמה שנים הם כבר היו זרוקות שם בשמש? כמה? יציאת מצרים בערך 3,300 שנה. והנביא בערך 2,500, 2,600 שנה, לפחות 700 שנה. 700 שנה, אם אתה שם היום, תיקח עצמות של נפטר, תוציא לו עצם מהרגל, שים אותה בשמש פה בחוף הים, תבוא אחרי שבוע, זה כבר יבש לחלוטין, לגמרי. תבוא אחרי שנה, תן לו מכה עם היד, זה נהיה אפקה. תיבש לגמרי, אין לחות, אין כלום. אתה שובר את זה בשנייה, מה? 700 שנה עצמות התפרקו כבר. הברכיים, הכתפיים, כל ג'וינט בגוף, הכל כבר מפורק לגמרי לחלוטין, זרוקים, גולגולות ככה. 700 שנה בוואלי. אומר לו, בן אדם, את תחיינה העצמות האלה, מה אתה אומר? יכולים לחיות? מה אומר לו הנביא? אתה ידעת.
אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, מה אתה שואל אותי? מה זאת אומרת? מה, אתה נביא? מה, אתה צדיק, נביא? אם השם היה שואל אותי ואותכם, תגיד, אתה חושב שהעצמות האלה יכולות לחזור לחיים? מה היינו עונים? בטח. נכון או לא? בטח. מה השאלה בכלל? אם היה שואל את אחמד, אחמד, תגיד, אתה רואה את העצמות האלה? אתה חושב שאללה יכול להחיות אותם? בטח. שואל את קריס, תגיד, קריס, העצמות האלה יכולות לחזור לחיים? שור. אוף קורס. אז מה קרה לנביא? מה? בית ספר א' ב' לאמונה? למה הוא לא אמר לקדוש ברוך הוא ודאי? אלא הנביא ידע שתחיית המתים זה אך ורק לצדיקים. לא יקומו רשעים בתחיית המתים, זה החוק. ורבים מישני אפר יקיצו. אומרים חז"ל רבים, אבל לא כולם. מחלל שבת לא יקום. גם אם הוא היה בן אדם מאוד נחמד, לא יקום בתחיית המתים, ולא יראה פני משיח גם. מלווה בריבית ליהודים, לא יקום. מוסר, שמוסר יהודים לגויים, לשלטונות, לא יקום. יש רשימה, של עובד עבודה זרה, לא יקום. הבנתם? אלא אם כן חזרו בתשובה, זה כבר משהו אחר. חזר בתשובה, הוא כבר לא מחלל שבת, הוא כבר לא זה... טוב, אז הוא עשה תשובה, זה כבר סיפור אחר, זה ברור, התשובה היא מעל הכל. בקיצור, הנביא אומר לו, אתה ידעת, אומר לו, תתחיל להגיד את הנבואה שלך, פתאום העצמות התחילו להתחבר, פתאום התחילו לצמוח עליהם גידים, אור, בשר, שערות, באור, פתאום קמו אלפים של אנשים, מנקים את הגוף מהאפר, מהאבק שיש שם, ככה ורעש גדול. רעש, אלפים בעמק, כולם מדברים, כולם עמומים. החיה אותם לחיים. הגמרא אומרת שאחד המוראים קם, אמר, אני יש לי אילן יוחסין עד למתים שהחיה הנביא יחזקאל. זאת אומרת, נהיה להם כבר ילדים אחרי זה. זה לא היה סתם, מקים אותם לשעתיים והם חזרו למות. איך אומרים? להדגים רק. הדגמה. אתם מכירים את זה במסעדות, נותנים לך טעימה? פעם איזה ישראלי אחד בא לניו יורק, הוא רגיל קפה טורקי, ככה, כוסות ככה, גדולים. אמר, יש כאן טורקי? אומרים, לא, זה אמריקה, פה אין טורקי. יש מכונות וזה. אומרים, אבל יש משהו דומה לטורקי, זה אספרסו. הוא אומר, אוקיי, אז תביא את זה. אז הביאו לו ככה, אתם יודעים, זה כוס קטן. טועם, הוא אומר, כן, כן, כזה אני רוצה. זה היה הקפה. הוא חשב שזה סתם טעימה, כן. בקיצור, רבותיי, הנה מתחיל האקשן. עכשיו הנביא, הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, בואו תשמעו מה הוא אומר לו. רק בשביל זה הייתה הדרשה היום, זה הנושא, תשמעו טוב. ואתה בן אדם, צופה נתתיך לבית ישראל. שמתי אותך נביא, צופה, צופה לעתיד, כן? ושמעת מפי דבר, והזהרת אותה ממני. אתה נציג שצריך להחזיר את העם בתשובה, להציל אותם. באומרי לרשע, שימו לב טוב פה לכל מילה, כי כל הסודות של החיים מופיעים בפרק הזה. רק בשביל זה שווה לכם לבוא ולשמוע את זה, אבל שימו לב טוב טוב, לא לשכוח את זה. כי אחר כך אתם תחזרו לנקודת ההתחלה. זה תנ"ך פה, זה לא איזה פרשן שהוא מדבר מדעתו. זה התנ"ך. אומר ככה, אתה בן אדם צופן את עתיך לבית ישראל ושמעת מפי דבר והזהרת אותה ממני. מי מדבר? מי מדבר פה? הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, תזהיר אותה ממני. מה, הקדוש ברוך הוא איום עלינו? תלוי מי אנחנו. שומר השם את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. אז הוא איום על הרשעים, נכון? מה גרם לרשעים שהקדוש ברוך הוא איום עליהם הרבה יותר מאיראן וקוריאה? המעשים שלהם. תחזור בתשובה, והקדוש ברוך הוא יהפך לאבא אוהב ורחמן. תמרוד בו, הוא איום עליך, ודאי, מה השאלה? אם תכניס את היד לאש, האש מאיימת, תשרוף לך את היד. אבל אותה אש גם יכולה לרפא אותך, ולחמם לך מים בשיא הקור ולהציל את חייך. כן? אז אומר לו,
באומרי לרשע. רשע. מה זה רשע? מי יודע מה ההגדרה של רשע? לא כמו שחושבים פה בארץ. אכזר, כל היום צועק, מקלל, מרביץ, גונב, בועט. לא, מה פתאום? רשע זה נשיא בית המשפט העליון. יעני האדם המוסרי פה במדינה. מתגלח בתער כל בוקר. זהו, לא צריך יותר מזה. רשע. כל בן אדם שעושה איסור אחד מהתורה במזיד, נקרא רשע. אוכל דברים לא כשרים. רשע. אבל הוא שומר דברים אחרים, נכון? זה רשע ששומר מצוות, מה השאלה? רשע אבל, רשע, לא, רשע זה לא רע. לא להתבלבל. רע ורשע זה שני דברים שונים. רע זה אדם עם מידות רעות, מושחתות, אלים, מקלל, לא נעים להיות בחברתו. זה בן אדם רע. רוצח. בסדר, מבינים מה זה רע. רשע, בן אדם הכי, איך אומרים באנגלית? Sweetheart. מתוק מדבש, מתים עליו, אליל הנוער. נכון או לא? משתתף במופעי צדקה למען החיילים. מוסר את נפשו. מה לא? אבל מה מחלל שבת? אוכל טרף. נוסע לשוויץ, אוכל שם כל מיני חלזונות. מגיע לצרפת, מרביץ צפרדעים. הולך לרוסיה, אוכל שפנים. אבל בן אדם, נשיא בית המשפט, מה אתה רוצה? ראש הממשלה, מה אתה רוצה יותר מזה, מה? מגיע לסין, מביאים לו כוס מלאה בתולעים ומקקים. זה אמת מה שאני אומר, אני לא ממציא. אוכלים שם כלבים גם, כן. השאלה מה יותר גרוע, מקקים או כלבים? דרך אגב, יש לי חדשות בשבילך. בארץ אכלו פה אלפי כלבים, התאילנדים. זה לא רק בסין. הרבה כלבים נעלמו. גם בחזה יש תולעים. השאלה מה יותר גרוע, לאכול תולעים או לאכול כלבים? אם עכשיו נותנים לך עונש, חס וחלילה, לא לך, למישהו, אומרים לו, עכשיו אתה חייב לאכול אחד משני הצלחות, אם לא הורגים אותך. מביאים לך צלחת מלאה בג'וקים ותולעים, וצלחת אחד עם הראש של הכלב, ככה, משופט. אתה צריך לבחור אחד מהם. אז בסין, מה, למה להרוג? למה לאיים? תביא עוד צלחת. זה סין, אוכלים את זה שם. לכתחילה. מוח של קוף גם. אוכלים את המוח של קוף, שהקוף עוד חי, קושרים לו את הידיים לעצים. נורא והיום. דרך אגב, אני, כשאני שומע את הסיפורים המזעזעים האלה, מיד אני אומר, ברוך שלא עשה ניגוי. אבל אחר כך אני נזכר שזה טעות מה שאני אומר. לא צריך להגיד ברוך שלא עשה ניגוי על כאלה דברים. זה כבר בעלי חיים, זה לא בני אדם שאוכלים ככה. ברוך שלא עשה ניגוי צריכים להגיד על אובמה, על טראמפ, על ביל גייטס. על אלה המפורסמים, העשירים, המצליחים, השחקנים, לא על העזובים שאוכלים תולעים, מה? בכפרים בסין. על מישהו שהוא מצליח, נשיא ארצות הברית, כולם משתחווים לו, שולט בעולם, זהרו לו להכניס אותי פה לקריזה, כן? אז לפעמים עוברת בך מחשבה, וואו, אם היה לי את הכוח שלו, אתה צריך מיד להגיד, ברוך שלא עשה ניגוי, עליו אני מדבר, על אובמה, אובמה, בוגר הרווארד. אובמה. שומעים? שמעו טוב. אז אומר, הקדוש ברוך הוא ממשיך, צריכים לשים לב לכל מילה. ואומר ככה, אומר, באומרי לרשע, רשע, מות תמות. מסביר הרמב״ם, כל מקום שכתוב כפל לשון, מות יומת, מות תמות, הכוונה בעולם הזה ובעולם הבא, מפי הקבלה קיבלנו, זה עבר מדור לדור, ממשה רבנו עד לכל הדורות, שזה מות בעולם הזה, יומת בעולם הבא לא עלינו. ולא דיברת להזהיר השם מדרכו. אתה רואה עכשיו יש לך איזה בן דוד מחלל שבת.
אכפת לי, מה זה ענייני? בעיה שלו. פעם, פעמיים ניסיתי לדבר איתו, הוא לא מעוניין, לא מקשיב. איך אומרים בארץ? זבשו. כן, זו בעיה שלו. זה לא נוגע אליי. מה אני, השומר אחי אנוכי? מה אני, שריף פה, באשקלון? לא. אני תפקידי להציל את נפשי ואת בניי, מה? מה אכפת לי מהבן דוד הזה? לא רוצה שילך, שיסע, אני יודע שיעשה מה שבא לו. לא כל כך פשוט, חביבי. צר לי לאכזב אתכם. אני קורא מילה במילה ואתם תבינו לבד. באומרי לרשע, הרשע מות תמות, ולא דיברת להזהיר רשע מדרכו. לא עשית מאמץ להציל אותו, את החילוני הזה, לפני שהוא הולך לאיבדון עולם. שכן שלך, שותף שלך בביזנס, פועל שלך. שומעים? הוא רשע באבונו ימות. שיגיע זמנו, הוא ישלם את המחיר. ודמו מידך אבקש. קיבלתם צמרמורת או לא? אני כבר אחרי 500 פעם עוד קיבלתי עכשיו צמרמורת בגב ככה. הבנתם כמה זה חשוב לעשות קירוב, לרוץ, לחלק דיסקים, לתרום לדיסקים, להתחנן לאנשים שישמעו את הדיסקים? איך נחזיר אנשים את שומעת? נעמוד עם כל אחד ונדבר איתו 30 שעות? נותנים לו חתיכת פלסטיק, שקל, ונגמר הסיפור. נכון שזה משתלם, לא? מה, עכשיו תעמוד 30 שעות, תיתן לו נאומים? ויכוחים, זה, מאבדים ריכוז. ככה הוא יושב באוטו כל השבוע, שומע, מתרקך, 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 חודר ללב. התחיל להשתנות, מה השאלה? אתמול היה בדרשה דוקטור. דוקטור אחד בלוד, יש בית כנסת מאוד מאוד מפואר בלוד, אחד היפים בארץ, אם לא הכי יפה. ענק, מאוד מפואר. אפילו בממדים אמריקאים הוא נחשב מפואר. ואני הייתי בהרבה בתי כנסת מפוארים בעולם, מאוד מפוארים. אפילו עתיקים, הוא בליגה. ושם, איך שבאתי להיכנס, בא איזה רופא, זקן, כובע. אני רופא ילדים וזה, אתה לא מבין, מה? תוך שנה הפכת לי את כל החיים, אני והמשפחה שלי ואשתי, ואפילו את אבא שלי תיקנתי. מה זאת אומרת? אומר, אבא שלי היה ניצול שואה. אחרי שחזרתי בתשובה, התחלתי לעשות כל מיני דברים לעילוי נשמתו. שומעים, אחרי שהוא נפטר, הוא ניצול שואה, הוא בא לפה, חי פה ונפטר. נפטר, היה אתאיסט גמור. שונא דת, שונא השם, בגלל השואה, מה שהוא עבר, כן. הוא מספר לי את הכל, לפני הדרשה. והוא אומר, עשיתי בשביל אבא שלי כל מיני דברים, יום אחד הוא בא לי בחלום לא מזמן, אמר לי, חזק וברוך, הצלת את נשמתי. בן אדם שעבר שואה, עדיין סבל בשמיים, רבותיי, זה לא צחוק. זה לא פעם ראשונה שאני שומע כאלה סיפורים. על ניצולים ועל חיילים שנפטרו במשימה, זה לא פשוט. ואז הוא אמר, אמרתי לו, אני שאלתי אותו, איזה דיסק שינה את חייך ככה? הכניס את כל הילדים שלו בישיבות, נהיה חרדי לגמרי, דוקטור. קשה להחזיר דוקטורים בתשובה, כי הם מושפעים מכל התינופת של האוניברסיטה. מכל הכפירה של 4-5 שנים הם ישבו שם ושמעו כפירה, זה לא פשוט. אמר לי הדיסק על שבת. הדרשה על שבת, אומר, אני הייתי כמו גוי גמור, לא מאמין בכלום. התפלאתי. למה? בדרך כלל הדרשה הזאת של שבת, היא כבר למישהו שכבר יודע, יש בורא לעולם, ויש תורה, ויש דין, ויש דיין, רק הוא לא יודע מה זה שבת. עכשיו הוא שומע את הדרשה, הוא מזדעזע ומתחיל לשמור שבת. אנשים שעדיין לא יודעים מי זה השם, ולא יודעים מה זה תורה, הם צריכים תורה ומדע, תכלית החיים, נכון? לא ישר לשבת, שבת זה כבר מדרגה יותר גבוהה. הנה, בן אדם, אתאיסט גמור, חילוני גמור, דוקטור, שמע את הדרשה, אומר לי, את המעיים שלי הפכת. ומאז אני לא מפספס תפילה בציבור, כל יום אני לומד, יש לי חברותה, משפחה שלמה, וכל הילדים שלו בתלמוד תורה. הנה לך דיסק אחד של שקל שיציל פה איזה 6-7 נשמות. כמה זה חשוב. אני אומר לכם, זה פיקוח נפש, זה מצב חירום, זה לא צחוק. גם ביציאה פה תדאגו לקחת אתכם הרבה דיסקים ולחלק אותם, לא רק לעצמך, לכל מי שאי פעם הכרת.
שכנים בבניין, אנשים במסעדה, בביזנס, קליינטים. אם אתה נהג מונית, תשים חבילה אצלך ליד הברך, כל מי שנכנס למונית ומראה קצת עניין בזמן שאתה משמיע לו איזה דרשה, מיד תן לו איזה שניים, שלושה דיסקים. תקנה את עולמך. מה אכפת לך? זה באמת לא עולה לך. הנה, ניתן לכם דיסקים בחינם. זה כבר דיסקים שתרמו. ומי שרוצה לתרום, גם ירוויח על הדיסקים העתידיים. זהו. אבל תחלק. אז תשמעו מה כתוב פה, רבותיי. אני אומר לכם, תשמעו אותו. ודמו מידך אבקש, בגלל שלא הזהרת את הרשע, לא אמרת לו, אחי, אתה מחלל שבת. אתה יודע מה כתוב בתורה על חילול שבת? שיתווכח איתך, תיכנסו לסוגיה, מה אכפת לך? תגיד לו, שמע, אל תתווכח איתי, אני לא רב. קח את הדיסק הזה, תשמע ותגיד לי אם צדקתי או לא. תן לו סקרנות, תעורר בו סקרנות. בני אדם הם סקרנים. ברגע שמישהו בא אומר לך, בוא'נה, לא ראית כזה דבר מימיך. זהו, לא צריך יותר מזה. מהסקרנות הוא הולך, שם את זה במחשב, רואה. או במכונית. עכשיו, אתה לא יודע איזה נשמה יש לו זה. יכול להיות שזה נשמה גבוהה מאוד. בום, שומע דרשה אחת נדלק. אני פעם הלכתי לשטוף את האוטו בקארווש, בניו יורק. האוטו נכנס 7 דקות ויוצא. אתם יודעים, זה אוטומט. 7 דקות כל השטיפה לוקחת. מהרגע שהוא נכנס עד שהוא יוצא עם המסילה וזה. היה שם קיבוצניק מקיבוץ בית השיטה. עמוס אפרוני, אני אומר לכם שמות, לכו תבדקו. הוא לא ידע מי זה נוח. היה שם עוד ישראלי שם עובד. אני בכלל דיברתי עם הישראלי, ועמוס אפרוני, הקיבוצניק, עמד בצד. אני אמרתי לו, יש לי דרשה, היום חיים אחר המוות, אתה רוצה לבוא? הוא אומר לי, לא, אני עובד כאן עד 12 בלילה, משמרת. הקרוש פתוח 24 שעות. פתאום שואל אותי הקיבוצניק, מה, אתה מאמין בזה? חיים אחר המוות? אמרתי לו, לא. הוא אומר, אז איך אתה דורש על משהו שאתה לא מאמין בו? אמרתי לו, זה בדיוק הנקודה, אני לא מאמין, אני יודע בוודאות. מה פתאום, איך אפשר לדעת? מישהו חזר משם? אתם יודעים, זה, השיחה הזאת חזרה על עצמה אלפי פעמים כבר. אתה כבר יודע מה נקסט. אתה כבר יודע מה הוא יגיד, זה כולם אותו דבר. מה, מישהו חזר משם? כן, מיליונים חזרו משם. איפה? איפה, איך זה שלא שמעתי? תבוא לדרשה, תשמע. אני לא יכול, אני עובד פה לילה. קלטתי שיש לו צימאון. נתתי לו ספר מסילת ישרים שהיה לי באוטו. זה הנשק היחיד שהיה לי. לא היה עוד כמו היום, מיליון דיסקים, עוד 500,000. מסילת ישרים שלי נתתי לו. אמרתי לו, ראיתי שהוא אינטליגנט, קיבוצניק. אמרתי, אני למדתי משהו מאשתו של הרב אורי זוהר. היא הייתה שומר הצעיר, ציוני, צונה דת. בעלה שחקן קולנוע, במאי, מפיק, מנחה בטלוויזיה, מלך של המדינה. כבר בהוליווד קראו לו לבוא, כן? שנתיים הוא כבר חזר בתשובה, היא לא מסוגלת לשמוע על דת. הוא בא לרב, אומר לו, די, אני חייב להתגרש, אני לא יכול לסבול, אני אין לי אישה בכלל, לא אוכל איתה, לא מקיים איתה כלום, לא, אין, מה אני צריך את כל זה? אני לא יכול להחזיק מעמד. אמר לו עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. בסוף הרב נתן לו עצה גאונית. אומר, אתה אומר שהיא מלומדת, אוניברסיטה, נכון? שים לה רמב״ם על השולחן ותצא מהבית. רמב״ם חלק א', ספר המדע. אמר לו, ומה יהיה? היא כבר מתוך סקרנות תתחיל לפתוח ולעיין, והיא תבין שהיא חיה בחושך. לימים היא סיפרה את הסיפור. היא אומרת, ראיתי את הספר על השולחן. אמרתי, מעניין מה המטורלל הזה שומע ורואה כל היום. מה הוא קורא? ראיתי רמב״ם, ידעתי שבאוניברסיטה גם מזכירים לפעמים את הרמב״ם. נכון? בית ספר רמב״ם, רחוב רמב״ם. פתחתי, התחלתי לקרוא יסוד היסודות ועמוד החוכמות, לידע שיש ממציא ראשון, שהוא ממציא לכל הנמצאים, שפה פילוסופית. ראיתי שחצי ממה שכתוב שם אני לא מבינה. הבנתי שיש דברים בגו. אני חשבתי הדתיים הם פרימיטיביים, ככה, מימי הביניים. מה? הם לומדים כאלה דברים שאני המלומדת עם כל התוארים מהאוניברסיטה לא מבינה חצי מהשפה? התחלתי.
התחלתי מתוך סקרנות לקרוא, ומפה והלאה היא כבר עברה אותו בדעת אפילו. הבנתם? אתה לא יכול לדעת. דרשה אחת משנה חיים של בן אדם, זה קורה אלפי פעמים כל שנה, למי שלא הבין. שהאנשים הכי קיצוניים, אלה שהקימו את שינוי, באו במקרה לדרשה שנתתי במקום שישבו שבעה. הקימו את שינוי, כמה הם שנו דת, שהם הלכו פתחו מפלגה נגד הדת. הם הביאו את תומי, נתנו לו את המפלגה כשהם ראו שהם לא מצליחים להיכנס לכנסת. בשיחה אחת החזרתי אותם בתשובה, את שניהם. ועוד עשיתי דרשה בבית שלהם אחרי זה. חזרו בתשובה מלאה. בחיים הם לא ידעו מה זה דת. הם ראו את זה כאיזו מערכת מאיימת. דרשה אחת הם שמעו בשבעה על ההבדל בין היהדות לשאר הדתות והכתות. הם אמרו, אנחנו עמומים, הבנו עכשיו את הטעות. איזה סיפור, זוג שכל כך שנאו דת. ואם הייתם רואים אותם, לא הייתם מאמינים שאנשים כאלה נחמדים יעשו כזה מעשה להקים מפלגה, להרוס את הדת. מה שהרומאים ניסו והיוונים וכל אלה. תראה מה זה בורות וכמה השטיפת מוח משגעת בני אדם. בואו נסיים פה את הקטע הזה. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, את דמו מידך אבקש, ואתה כי הזהרת רשע מדרכו. כן הזהרת, כן נתת לו דיסקים. כן התחננת שיבוא לשיעור, שלחת לו קטעים בוואטסאפ, לא יודע מה. התחננת אליו לחזור. כן, ואתה כי הזהרת רשע מדרכו לשוב ממנה, ולא שב. לא עזר. מה נהיה? ניסיתי, כבוד הרב, השתדלתי מאוד. הוא בעוונו ימות, ואתה, מה ההמשך? ואתה, נפשך הצלת, הנשמה שלך ניצלה. זאת אומרת, אם אתה לא תנסה להחזיר אותו בתשובה, אתה בעצמך יורד יחד איתו. זה לא צחוק. הרבה אנשים אומרים, איך דתיים מתו בשואה? איך רבנים מתו בשואה? ייתכן שזו אחת הסיבות שלא צרכו על אלה שירדו מן הדרך והתבוללו והתחתנו עם הגויים והפסיקו לשמור שבת. אולי הם היו צועקים יותר, אולי הם היו ניצלים, כי זה מה שכתוב כאן. ואתה את נפשך הצלת. אם תצעק לציבור, אתה תנצל. אם הם לא יחזרו, זה כבר תהיה בעיה שלהם. אבל אם אתה לא תצעק, אתה אחראי. במקום שאין איש, משתדל להיות איש. ואמרת גם משפט נכון. בן אדם שומר מצוות שמדבר עם חילוני ומשכנע אותו לחזור בתשובה והוא לא חוזר בתשובה. שעות השקעת בו ולא חזר. לא חזר. מה הדין? הוא מאבד את העולם הבא שלו? ודאי. מי ייקח את החלק? מישהו צריך לרשת את זה. אתה. אז מה אתה דואג? איך שלא תסתכל על זה, אתה לא יכול בחיים להפסיד. אתה, מבחינה אישית, הוא מסכן, כן. אם אתה ניסית, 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 החזרת אותו בתשובה מהיום והלאה, כל מצווה שהוא שומר בעל לך לחשבון. כל מצווה. ואם הוא מחזיר אחרים בתשובה, גם אלה שהוא החזיר בתשובה באים לך לחשבון. והילדים שלו, והנכדים שלו, והנינים שלו, עד סוף כל הדורות. כל מצווה וכל תורה שילמדו וכל צדקה שיתנו, בא לך לחשבון. אין סוף רווח על אחד שהחזרת בתשובה. ואם לא חזר, החלק שלו בא אליך. מה זה אומר? אל תשאלו אותי, אני לא יודע, אין לי עסק בנסתרות. זה נבין שנגיע לעולמות העליונים. מה ההבדל בין יהודי שיש לו חלק אחד לעולם הבא, לבין יהודי שיש לו 50 חלקים? של כל אלה שהוא ניסה להחזיר אותם בתשובה ולא הצליח. אני לא יודע. זה ודאי דבר טוב, כן? זה לא עונש, זה פרס. מה זה בדיוק? אני לא יודע. אבל זה ודאי דבר אדיר. כי אתה מקבל את החלק שלו. זאת אומרת, יהיה לך יותר נחלה בעולם הנצח. זה לא צחוק. ממשיך הקדוש ברוך הוא לדבר אל הנביא. ואתה בן אדם אמור אל בני ישראל, אל בית ישראל. כן אמרתם לאמור, כי פשענו וחטאותינו עלינו,
ובם אנחנו נמקים, ואיך נחיה? כבוד הרב, אנחנו מקרה אבוד. הנה, תראה מה קרה לנו בעוונותינו. איך אנחנו אומרים בסליחות? עם עווננו אנו בנו, העוונות שלנו ענו ודיברו נגדנו, אנחנו כבר אבודים. כן? אז מה הקדוש ברוך הוא אומר? אמור עליהם, חי אני, נאום השם אלוקים. זה המדרגה הכי גבוהה של דיבור אצל הקדוש ברוך הוא, שהוא נשבע בשמו. חי השם או חי אני, זה כמו שאומרים בחיי, כן? זה ממש נשבע בשמו. אין מדרגה יותר גבוהה מזה, אי אפשר להחזיר את זה אחורה. זהו זה. הקדוש ברוך הוא נשבע, חי אני, נאום השם אלוקים, אם אחפוץ במות הרשע. חס וחלילה, שאני באמת חפץ להמית את הרשעים. מה אתם חושבים, שאני איזה סדיסט, נהנה להוציא אנשים להורג? לא. כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. אני רק מעוניין שהוא יחזור בתשובה כדי שיחיה. מה זאת אומרת? מה, ועכשיו הוא לא חי הרשע? שחקן במכבי, שחקן בביתר, מחורר רשתות, קופץ על הגדר. אנשים צורחים, משתוללים, בעננים. הוא לא יושב שלושה ימים עושר, בעת איזו חתיכת סמרטוט לתוך רשת. אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. הוא בעננים, כל אחד עוצר אותו ברחוב, אלי, אבי, תן חתימה, וואה, מתים עליך, סלפי. אז הוא חי או לא חי? מהתורה מכילה מכבודכם, רבותיי, אני רק קורא מה שכתוב. בתורה כתוב שהוא נחשב כמת בעיני השם. אפילו שהוא מחורר רשתות ונוגח יפה. מה כתוב כאן, רבותיי? שמעתם? שימו למה הוא אומר פה. הוא אומר, כי אם בשוב רשע מדרכו וחיה. אני רוצה שהרשע ישוב כדי שיחיה. שובו מדרככם הרעים. חודש אלול, רבותיי, אם לא עכשיו ומתי, דרשו השם ביותו קרוב, בימצאו. שובו מדרככם הרעים, ולמה תמותו בני ישראל? פעם הבאה שמישהו אומר לך, הרב הזה קיצוני, מפחיד, תגיד לו, טוב מאוד, ככה חייבים להיות. זה התורה. יש צד חיובי ונחמד ונעים, ויש צד מאיים וקטלני. תבחר איפה אתה רוצה ליפול, בצד הנחמד או בצד הקטלני. ואם הדרשן לא יזהיר אותך ולא יחנך אותך ולא ילמד אותך איפה אתה תגמור, אז מי כן ילמד אותך? המורה, השפן קיבל נזלת בבית ספר גורדון? הוא והבעל שלו, איציק ואבי, הם ילמדו אותך איפה תגמור? הם יהיה להם את הצרות של עצמם, איפה אין להם עכשיו זמן ללמד אותך על החילולי שבת שלך? שומעים? אז תשמעו מה כתוב. ואתה בן אדם, עוד פסוק, הכל בדף אחד. מי שרוצה לעיין בזה אחר כך, יחזקאל פרק למד ג', תזכרו, יחזקאל 33. ואתה בן אדם, אמור אל בית עמך, דבר אל העם, צדקת הצדיק לא תצילנו ביום פשעו. צדיק, בדרך כלל צדיק, מה שנקרא בימינו חרדי. אם הוא התחיל לעשות פשעים, הוא לא יכול להגיד, אני מצבי טוב. לא נורא אם אני עושה קצת עבירות. אין כזה דבר. צדקת הצדיק לא תצילנו ביום פשעו. ורשעת הרשע לא ייכשל בה ביום שובו מרשעו. רשע שחזר בתשובה, החטאים שעשה בעבר לא יכשילו אותו ביום הדין. הם ימחקו לו מהחשבון. איזה עסקה. רק תתעורר, תראה מכמה אתה ניצל, כן. מה הוא ממשיך ואומר? וצדיק
לא יוכל לחיות בה ביום חטאתו. אם צדיק, מה שנקרא בימינו, חזר בשאלה. חזר בשאלה. קודם כל זה ביטוי מטומטם, אתם יודעים, אין כזה דבר חזר בשאלה. כי חזר בתשובה, הכוונה לא קיבל תשובות, כמו שהם חושבים. מלשון לשוב, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. חזר בתשובה, הכוונה הוא שב עד השם. לא הכוונה קיבל תשובות. אז לכן לא שייך חוזר בשאלה. שאלה זה ההפך של תשובה. פה היה צריך להגיד, חזר לרשעותו, לא חזר בשאלה. טוב, אולי נלמד עוד משהו על הדרך. אז הוא אומר ככה, באומרי לצדיק, חיו יחיה, גם בעולם הזה וגם בעולם הנצח. והוא בטח על צדקתו, ועשה עוול, כל צדקותיו לא תזכרנה. כל המצוות ששמרת 50 שנה, הכל ירד לטמיון. חזרתי בשאלה. על החיוך המטופש הזה אתה מיליוני שנה תפקה, טיפש. 50 שנה אוצר זרקת לים? בשביל איזה שחטה, בשביל איזה עבירה עם איזה גויה? בשביל מה עשית את זה? טיפשות ממדרגה ראשונה. כבוד הרב, הכי חולי, יש טעויות בגמרא. איזה טעויות? הכל רמאות, הכל שקרים. אבל מה? מחפש תירוצים. אז תשמעו מה כתוב כאן. רבותיי, מי שחושב חס וחלילה לרדת ולדרדר, כדאי לו לשמוע טוב טוב את הדברים האלה, אבל טוב טוב, שלא תגידו שלא ידענו. ואז אומר, ובעוולו אשר עשה בו ימות. ובאומרי לרשע מות תמות, אף על פי שכבר נכתב בתורה מחלל שבת נגיד מות יומת או מות תמות, כן? ושב מחטאתו, חזר, הפסיק. ועשה משפט וצדקה, שפט את עצמו, חטאתי, אביתי, פשעתי, מחילה, קדוש ברוך הוא, אני מצטער, אני אתבייש. שומעים? עשה משפט וצדקה. התחיל לתת צדקות, נהיה בן אדם אחר. חיו יחיה. מקבל את החלק שלו בעולם הבא חזרה. כבר הוא היה במדרגה של מות יומת. חיו גם בעולם הזה יחיה יותר, וגם יחזור לחיות לעולם הנצח. ואמרו בני עמך, לא ייתכן דרך השם. אי אפשר ככה, כבוד הרב. ירדת עלינו כבד. קשה. יש כאלה קמים באמצע הדרשה בורחים. לא יכולים לשמוע את כל האמת. לא להתאכזב. גם זה קרה עם משה רבנו. אמרו לו, תעלה אתה אל ההר. אנחנו לא יכולים לשמוע את השם מדבר. השם דיבר את שתי הדיברות. מי יודע למה השם משמיים גלגל שהוא יגיד רק את שתי הדיברות בכל רם? בדיברה השלישית העם כבר לא יכול היה לשמוע את זה, התחילו לצעוק. למה השם לא אמר עוד אחת? שיפחדו קצת, מה יקרה? אז מה? שיצעקו, או, משה, תציל אותנו. הקדוש ברוך הוא יכל לגמור את כל עשרת הדיברות, על אפם ועל חמתם. הוא אמר רק את שתי הדיברות הראשונות, ואחרי זה משה עלה להר והביא את הלוחות. למה? אם משה היה אומר את שתי הדיברות הראשונות, היום לא הייתה יהדות. תאר לך שמשה הצדיק מכל אדם והענב מכל אדם, שהתורה נקראת על שמו, זכרו תורת משה עבדי, היה אומר את המשפט הזה, אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים. ישר היו פותחים קט על שמו, מחפשים את הקט. עכשיו אם השם היה גם מגלה איפה הוא קבור, לא היו באים לשם 30,000, 30 מיליון היו באים לשם, ולא פעם בשנה, אלא כל יום. מכל העולם היה שם עלייה לרגל. כבר מי היה זוכר את התורה בכלל? רק משה היה האליל שלהם. אז מה כתוב? אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים, זה השם אמר. בקול שזעזע את כל המתקום שם. לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי, גם זה השם אמר. עכשיו ששמעתם שיש השם, משה כבר יכול להגיד את השאר.
אורי, תאר לך שמשה היה אומר, אני השם. כבר היו קמים עליו בלי סוף כתות. אור כמוהו לא היה, חידוש כמוהו לא היה, משה מנהל את העולם, אני שולט בעולם, אני יכול לתקן את העולם, היו מקימים עליו 50 מיליון ספרים. זהו, הוא היה נהיה האל. מי היה זוכר את השם בכלל? לא סתם השם הכביא את מקום קבורתו, כי השם לא אוהב שהולכים לעבוד את המתים. יהדות זה להתחבר לחיים, לא למתים. נכון שכל המסורת שלנו באה מרבותינו הקדושים, זה ודאי. אבל בעולם הזה ממי שואלים דעת תורה? מרב תלמיד חכם שבאים ושוטחים בפניו את הבעיה, או הולכים לאיזה ספר של אחד שחי לפני כך וכך שנים ומכניסים איזה פתקה. הוקוס פוקוס, בואו נראה מה יצא ברולטה. ככה שואלים שאלות דעת תורה, אוי לבושה, אוי לחלימה. תבוא לחכם גדול, כבוד הרב, זה הבעיה, אלה הנתונים, פסוק לי מה לעשות. כותב לך תשובה, הנה התשובה, בבקשה. זה התורה, מה זה? ממש לפני סיום, ממשיך הקדוש ברוך הוא פה לדבר, ובשוב רשע מרשעותו ועשה משפט וצדקה, עליהם, על העבירות הכוונה, הוא יחיה. טוב. ואמרתם, לא ייתכן דרך השם. לא יכול להיות, לא יכול להיות, זה יותר מדי קיצוני. כמו שכולם מדברים היום כמעט. איש כדרכיו אשפוט אתכם בית ישראל. כל אחד אחראי אך ורק למעשיו. לא אבא שלך יציל אותך, ולא הבן שלך, ולא הרב שלך. ואף אחד לא ימשוך אותך מהגיהנום, מהפאות, מספיק כבר עם הדמיונות המטופשים האלה שאנשים ממציאים. איש בחטאו יומד, אם יש לו פאות או אם אין לו פאות, ואם הזקן שלו עד הרצפה או רק עד הכרס, או אם אין לו בכלל זקן, זה ממש לא משנה. אם הוא צדיק הוא ינצל, ואם הוא רשע הוא ישלם, וזה לא משנה מה אורך הזקן שלו. מספיק להתעסק בתפל, צריכים כבר להתחיל להתעסק בעיקר, לא להתעסק בדברים תפלים. שומעים? וממש, אני ממש עומד לסיים, ואני אתן לכם זמן לשאלות. אולי עדיף לא לקרוא את זה. לא לייאש אתכם לגמרי. בכל אופן, רבותיי, מסקנה של מה שדיברנו, אין מה להתפעל מהרעש ומהצלצולים שמסביב. בן אדם, אסור לו לתת לעולם להשיח את דעתו מעבודת השם. אסור להישבר, אסור להיכנע ללחצים, אסור להתרגש מליצנים שצוחקים עליך. להפך, אם באים החברות שלך ואומרים, מה, נהיה דוסית? מה זה השמלה הזאת? שמתי לב שאת כבר לא מתלבשת כמו שהיית מתלבשת. כן, נהייתי דוסית. כבוד גדול. חזרתי לדרך אמותיי, אמותינו הקדושות, שהיו מוכנות למות ולא לעבור על עבירה אחת של חוסר צניעות מהתורה. חזרתי לשורשים, לאמת הנצחית. לא, אבל הצעירה, זה לא שייך, מה פתאום? מה, מי מתחתן איתך? צריכים לדעת מה לענות לטיפשות הזאת. מה זה מי התחתן? אם גבר התחתן איתי בגלל חתיכת בשר שאני חושפת, אוי לי מהגיהנום שיהיה לי בבית עם אותו גבר. איזה אישה חכמה רוצה שמישהו יתחתן איתה בגלל שהיא חושפת את עצמה כמו, אני לא רוצה להגיד כמו מה, בפרסיה. הרי הבן אדם הזה הפסיק כבר מזמן לחשוב מהתאוות ומהטיפשות שלו. כמו איזה כלב ששב על קיו. הוא בכלל חושב עכשיו בבהירות? מי יכול לחשוב עכשיו במצב כזה? בן אדם נכנס למלכוד. עכשיו הוא גם מתחתן אם צריך. מחר הוא יתפקח, יתעורר מהחלום. וואו, מה עשיתי? כל יום באים לי כאלה מסכנים. התחתנתי, כבוד הרב. אהבת את אשתך? לא. אז למה התחתנת? הכנסתי אותה להיריון. זה אחד. לפעמים היא שיגה אותי, טמטמה אותי, לא יודע, היא כשפה אותי. זה היום במודה, חזק.
כבוד הרב, אני בטוח שהיא כישפה אותי, אמא שלה והיא עשו עליי כישוף. אם אתם תשמעו מה אני שומע כל יום מאנשים, אתם לא יודעים, אתם... הראש שלכם מסתחרר מה הולך פה היום בעולם. כבוד הרב, הם שמו לי משהו במשקה, באתי איזה יום אחד, ראיתי שערות על המיטה. אתם צוחקים, נראה לי שאתם מכירים על מה אני מדבר. מתי הטמטום ייפסק, רבותיי? מתי? עד מתי נתנהג כמו שוטים חסרי שכל? אז שוב, אני רוצה לסכם. לא להתפעל מכל מיני ליצנים. לא להתפעל משמאלנים שונאי דת. לא להתפעל מזה שבעולם הזה יש רשעים שחוגגים ויש צדיקים שסובלים. הכל כתוב בתורה. אני אלקנה, סוף פרשת ואתחנן, תראו, משלם לרשע אל פניו לעבידו. לא האחר לשלם לו, אל פניו השלם לו לעבידו. אני משלם לרשע על כמה מצוות שהוא שומר בחיים האלה. הוא לא שומר הרי מצוות, זה לא דתי. אבל הוא פעם אחת בחיים שם תפילין בבר מצווה בכותל, אז הנה כבר פעם אחת הניח תפילין. כמה מצוות עשה? כמה מצוות עשה בבר מצווה? שתיים. אחד של יד, אחד של ראש. זה שני מצוות מתוך תרי"ג. זה נחשב שניים. אחד שאין לו של יד, שם של ראש. אפילו הספרדים שלא מברכים על תפילין של ראש, אם אין להם של יד, הם צריכים לברך על של ראש. זה מצווה בפני עצמה. כל הסיבה שלא מברכים על ראש, כי כבר של היד, פותרת של הראש. אשכנזים לשיטתם, כיוון שזה שני מצוות, אף על פי שזו אותה משפחה, בכל זאת זה שני מצוות, כל מצווה יש לה ברכה. ספרדים אומרים, שמע, אמנם זה שני מצוות, אבל זו אותה ברכה, זה שניהם תפילין. ברכה אחת, תפתור את שניהם. שומעים? לא להתפעל, רבותיי, הפוך, אם הליצנים צוחקים עליך, תתמלא באושר. זה רק משלש לך ומאסיר לך את השכר. אתם יודעים מה זה לחיות שמבזים אותך ואתה שותק ואתה יודע שאתה בדרכך, דבק בקדוש ברוך הוא? כמה ביזיונו דוד המלך עבר, כמה. ורדיפות, וזרקו אותו מהארמון, והבן שלו מרד בו, ויחד עם גדול הדור, וחטפו לו את הנשים ואת הפילגשים, והוא התחבא במערות, ושאול המלך היה ביד שלו בזמן שהוא ישן במערה, הוא יכל לשסע לו את כל הגרון. במקום זה הוא חתך לו חתיכה קטנה מהמעיל. אמר לו, תדע לך, היית ביד שלי ולא הרגתי אותך, אף על פי שמהדין הייתי יכול להרוג אותך ואין לי בזה דין רוצח. הבא להורגך השכם להורגו, זה פסוק מפורש. זה הלכה, מה? בן אדם מסכן אותך, איך הבא להרוג אותך? זה נקרא self-defense, הגנה עצמית. אתה בא להרוג אותי עם צבא. נפלת ביד שלי, אני ארוג אותך לפני שתהרוג אותי. לא רק שלא הרג אותו, תראו בתהילים, אנשים פה בטח הם קוראות הרבה תהילים. תקראו בתהילים שדוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אם אני אשם, אם שאול וחייליו צודקים, שיתפסו אותי ויחתכו אותי לחתיכות. אתם ראיתם פעם מישהו שמתפלל להשם שהצדק יעשה בי? על כולם כן, אבל על עצמו, אחד שמרמה את המס הכנסה, ראיתם פעם שהוא מתפלל בתפילת 18 ושומע תפילה, ריבונו של עולם, תעזור לחוקר שהתחיל לרחרח מסביבי בביזניס, לתפוס את כל הכספים שהכבאתי בשוויץ, וככה, ואת ההוא ששיחדתי, שיתפוס את ההוא, שילשין עליי, ראיתם פעם מישהו כזה? לא, בגלל שאם הבן אדם מחפש אמת, אומר, ריבונו של עולם, מה שחטאתי, תעזור שיתפסו אותי. אבל אף אחד לא מתפלל. כולם אומרים בתפילה בראש השנה, מלוך על כל העולם כולו, חוץ ממני. זה הם לא אומרים, אבל זה מה שהם עושים. ריבונו, נכון? מה אומרים בתפילה? מלוך על כל העולם כולו, שר החזן, ככה מיילל. העיקר לא עליי. נכון או לא? אומרים בתפילה, ברוך אתה השם רופא חולה עמו ישראל. מה שייך? צריך להגיד, ברוך אתה השם רופא חולים. כל החולים בעולם, גויים, בהמות, כולם.
כל מי שחולה, רפואה שלו באה מהשם, אבל פה כביכול רק השם רופא של עם ישראל, זהו. אז זה שבח או גנאי, כמה כבר עם ישראל? 13 מיליון? תשבח אותו על 7.5 מיליארד. מה אתה משבח אותו על 13 מיליון רק? אלא כבר בפתיחה לתפילת 18, כבר אומרים, רופא חולים, עתיר אסורים, נכון? את כל זה אומרים. הוא קיים אמונתו לשני אפר. אז למה צריך פעמיים להגיד רופא חולים? פעם אחת בכללי, ופעם אחת חולה עמו ישראל. אלא בפתיחה לתפילת 18, שם משבחים את השם על כל החולים בעולם שהוא הרופא שלהם. כי אני השם רופאך. כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך כי אני השם רופאך. אני הרופא. וכל אלה הרופאים פה בבתי חולים, הם שליחים שלי ואני אחליט אם הם יצליחו או לא, זה או זה. זאת אומרת, כבר שיבחנו את השם בפתיחה שהוא רופא של כל העולם. אז למה עכשיו שמו עוד ברכה, רופא חולה עמו ישראל? כי פה מדובר על רפואת הנפש, לא רפואת הגוף. רפואת הנפש, ואין כמעט בן אדם בעם ישראל שהוא לא חולה נפש. חולה נפש זה לא רק אחד שמדבר עם עצמו ועושה פרצופים ומחייך ברחוב. מה פתאום? זה מישהו גם מסכן, מה נעשה? נכנס בו שיגעון, טירוף, טירוף הדעת. מה זה חולה נפש? הנפש שלך חולה. קנאה, תאווה, כבוד, עצבים, כעס, זה מחלות נפש, מה? אחד אומר לי, כבוד הרב, מה אתה רוצה? אני מתעצבן רק שמעצבנים אותי. אמרתו, מזל, אם היית מתעצבן סתם, הולך ברחוב, מסתכל על השמיים ופתאום תופס גריזה ושורף איזה מכונית שם. מה קרה, משה? וואלה, עלה לי הקריזה. ממה? הנה, הסתכלתי על השמיים, קיבלתי עצבים. אז ישר, אמר, זה משוגע, שים אותו בישבוז. בטח שאלה מתעצבן שמישהו מעצבן אותו. והתורה אומרת, אסור. אסור. איך בא הגוי הזה להילל? גיירני על מנת שאני... הוא בא קודם כל לשמי. גיירני על מנת שאני עומד על רגל אחת, הכניס לו כמעט המקל בראש, תעוף. אחר כך הוא בא להילל, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, ואהבת לרעך כמוך זה כל התורה. בא איזה גוי, שילמו לו כסף, בוא נראה, התערבו אם הוא יכול להכיס את הילל. אתה הילל שאומרים עליו ככה, אתה הילל ככה, לא עונה, לא, לא, הכל לוקח בקלות. אם היה בא לאחד מאיתנו, אני אראה לך מי אני תכף. נכון או לא? אז רופא חולה עמו ישראל זה אך ורק על ידי התורה, זה לגויים אין. את כל מחלות הנפש אפשר להציל רק על ידי לימוד תורה ומוסר. אתה קנאי, רק התורה תרפא אותך. אתה כעסן, רק התורה תרפא אותך. אתה קמצן, התורה תרפא אותך. אתה גאפתן, התורה תרפא אותך. אך ורק. יש היום סוג של מחלת נפש. יש הרבה סוגים של מחלות נפש. אחד מהמחלות נפש הנפוצות היום בדור הזה, מי יודע מה זה? חוץ מסכיזופרניה ופיצול אישיות ומניק דיפרשן, מניה דיפרסיה וכל מיני מחלות אחרות ששם צריכים פסיכיאטר, תרופות, פסיכולוג לא יעזור. כי יש בעיה בכימיקלים במוח. זה מחלות שצריכים פסיכיאטר. אני לא מדבר על זה, זה כבר, זה לא ביד האדם, זה גזירה משמיים. כמו אדם שנולד בלי יד. מה נעשה? זהו זה. אבל בן אדם שעכשיו הוא בריא, והמוח שלו בריא, והוא משחרר את החומרים, הכל כרגיל, כל הכימיקלים וכו', ולא מוצאים אצלו שום בעיה פיזית. איזה סוגי מחלות יש היום לאנשים? אחד, אובססיביים. אובססיה. אנשים אובססיביים. אתה אומר לו, עזוב, לא רוצה, די, עזוב אותי. לא, מה, 5,000 פעמים. אתה יוצא מדעתך. בסוף זה נגמר ברצח. שומעים בחדשות. אובססיביות. דבר נוסף, חוסר סבלנות. אף אחד לא סובל, אף אחד שלא כמוהו.
לא אוהב אותו. למה? חסיד, לא בשבילי. מה, הוא לא בן של הקדוש ברוך הוא החסיד? אבל הוא לא אחד משלנו, כבוד הרב. מה זה בדיוק אחד משלנו? גם חיל הים וחיל האוויר הם לא בדיוק אחד משלנו. כל אחד שונה מהשני, מדים אחרים, תפקיד אחר. נכון או לא? זה פה וזה שם. תאר לך שחיל הים וחיל האוויר יגידו, לא סובלים אחד את השני. הם לא משלנו. כולם צבא השם טיפש. זה בדרך הזאת וזה בדרך... אבל אף אחד אין לו סובלנות לשני. לא רק זה גם. אחד יש לו רב, הרב שלו אמר מותר. השני הרב שלו אמר אסור. אלה ואלה דברי אלוקים חיים, כל אחד הביא את זה מהתורה. הרב שלך לא שווה כלום. למה? כי הוא לא אומר כמו הרב שלי. אבל התורה אמרה שיהיה מחלוקת, והתורה כבר הזהירה מכל זה. והתורה אמרה, אף על פי כן חייבים לכבד תלמידי חכמים גם אם דעתם לא כמו שלך. מה הראיה? בית שמאי ובית הלל חלקו בכל הסוגיות שיש. סוגיות של חיים ומוות, טהרה וטומאה, ממזרות, וחיתנו את הילדים שלהם זה עם זה. איך? לפי שיטתו הילד ממזר, לפי שיטתו הילד כשר. איך אתה מחתן את הבת שלך עם הבן שלו? מה הולך בו? יש על מי לסמוך. מה, שמאי הוא פרייר? מה, הוא כותל קנים? מה, הוא לא יודע תורה? מה שהוא אומר, הוא ממציא מאיזה בקבוק בירה שהוא שתה? מה, מאיפה זה בא בדיוק? אם זה לא בא מהתורה הזאת, אז מאיפה זה בא? אנחנו שיטתנו ככה, והוא שיטתו ככה, ואלה ואלה דברי אלוקים חיים, ועכשיו אנחנו פוסקים כבית הלל, וזה לא אומר שבית שמאי פסול. מובן? וצריך לכבד כל אחד, ואסור להיות גזען. אני אומר לכם, זה פשוט בעיניי, שאחד הדברים שהכי הרבה הקדוש ברוך הוא שונא זה גזענות. זה לא אוהב אתיופים, זה לא אוהב תימנים, זה לא אוהב פרסים, זה לא אוהב אשכנזים, זה לא אוהב חסידים. מה עובר על הבן אדם? התימני הוא לא יהודי, הפולני הוא לא יהודי, הפרסי הוא לא יהודי. מה, יש למישהו עדיפות בשמיים? הנשמה של הזה יותר טובה מהנשמה של העדה הזאת? מאיפה זה בא? אלא מה? זה בא מחינוך לקוי. זה בדרך כלל בא מההורים. שומעים את זה בבית. אתם יודעים, בארץ יש ביטוי כזה. העדה, נגיד, נקרא להם העדה הפלונית, המסריחים האלה. ככה הוא גדל בתור ילד. זה נכנס לו בתת מודע. הקמצנים האלה. המשוגעים האלה. אז ככה הוא גדל. אם מחר הוא מנהל באיזו ישיבה, יש לו כבר סטיגמות מההורים. מה? הוא לא רוצה לקבל אותם, זקנים, ילדים טובים, לא חתרו, מה אחד שלהם, השם משפחה שלהם, או צבע האור שלהם. על זה רוצחים אותם. איזה פשעים עושים פה, זה לא יאומן. איך לא נפקה, תגיד? בוכים על החילונים, בוכים על זה, בוכים על זה, אבל בתוך המחנה פה יש כזה ריקבון. איזו ילדה אחת שלומדת באיזה סמינר חשוב בירושלים, היא אומרת, כן, יש רק 10% בנות ספרדיות שם. אי אפשר יותר. התמלה המכסה. ומה עם האחרות? ואם הן טובות מאוד, לא מסכימים. יש עוול יותר שזועק לשמיים מזה? לא מסכימים. לא מסכימים, היא לא מספיק טובה. עושים לכם טובה 10% שיכנסו. זה גם יכול להיות הפוך. זה לא רק, זה בכל העדות קיים, שלא יהיה הבנות בו. איך אפשר להגיד אני צדיק? איך אפשר להגיד אני ירא שמיים? איך אפשר להגיד אני אוהב את השם שאתה שונא 50% מהילדים שלו בעולם? איך? אתה שונא אנשים שהשם אוהב. השם אוהב את החסיד הזה, הוא צדיק. 4 בבוקר הוא במקווה, 5 הוא בתפילה. הוא מתפלל, הוא קורא תהילים, הוא עובד ביושר. הוא בעל חסד, הוא מתנדב בזקה, לא יודע, מחמרים גולגולות של אנשים שפיצצו אותם. אתה לא אוהב אותו בגלל שהוא מדבר יידיש. הוא אוכל גפילטה פיש קר ואתה אוהב מטבוחה חריפה. בגלל זה אתה שונא אותו, טיפש. מה, אתה חושב שהקדוש ברוך הוא מעניין אותו השטויות האלה? אתם חושבים שבאמת השם אכפת לו מהדברים האלה? אבל זה מה שהשטן עשה כדי לגרום לפירוד. והתורה כבר הזהירה לו, תתגודדו. תיזהרו לא להיפרד לאגודות אגודות. מה שהשם הזהיר, לא עזר. התפלגנו לאגודות אגודות. כמה פעמים אני שומע אנשים אומרים, באמריקה,
ספרדיש? כן, I'm ספרדיש. You don't look like a ספרדיש. מה זאת אומרת? איך ספרדיש לוק? שמעתם? זאת אומרת, יעני, אתה לא... אתה נורמלי. יש לו דעות קדומות, ניפחו לו את הראש. הוא לא חלם שיכול להיות שאיזה ספרדי יודע להגיד איזה דבר תורה גם. מסכן. הכילו אותו בדברים האלה. ופעם אמר לי איזה אחד, סורי אחד, עשיר כקורח, נסע איתי במכונית, אומר לי, אח שלי בצרה גדולה. מה? שבתי מי יודע מה. אבל מה קרה? הבן שלו, השם ירחם, מה? מתחתן עם אשכנזיה. חשבתי שלא שמעתי טוב. מה? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר, חזית, מסכן. תהיה לו קלה. אמרתי לו, רגע, אבל היא שומרת שבת, כן, היא דתייה? Very. מאוד דתייה. צדיקה? כן. אז מה הבעיה? הגזמת. כאילו מה, אתה לא מבין מה הבעיה? אתם מבינים מה קורה פה? מחר יבוא משיח. מי יקבל אותו? אני לא מבין. אם המשיח יבוא, אם הוא יהיה תימני, יש לתימנים אויבים, אז הרבה לא יקבלו אותו. אם יהיה חסיד, יש הרבה לא אוהבים חסידים, לא יקבלו אותו. אם יהיה מרוקאי, יש כאלה שלהם משקעים, יהיה פרסי, אלה ייכסו, יהיה בוחרי, אלה ייכסו, יהיה ליטאי מגרמניה, אלה ייכסו. תמיד יהיה מישהו שיכס. יהיה רוסי, ייכסו, יהיה אתיופי, ייכסו, יהיה כל מה שיהיה, ייכסו. בוא נראה אותך גבר, בא למשיח להגיד לו, התאכזבתי. למה התאכזבת? אללה, יצא, באת לי עם שטריימל כזה מפרווה, הכזבת אותי. לא ציפיתי. מה יקרה לך, אתה חושב? נכון או לא? יש משהו שאמרתי שהוא לא אמת? שאתם לא מקבלים? אז למה מחר נמשיך לעשות צחוק אחד על השני בגלל העדות, ולפסול אנשים בשידוכים בגלל שהוא לא מהעדה שרצית? וזה, אני בכלל לא מוכן לצאת לשידוך, אל תציעו לי את העדה הזאת. למה? כי מישהו סיפר לו סיפורים, זהו. דרך אגב, הרבה אנשים הפסידו את השידוכים שלהם בגלל הדברים האלה. זה מהעדה הזאת, אל תציעו לי. וזה מה שהשם רצה שתהיה אשתך. דווקא זאת. וכיוון שאמרת שמהעדה הזאת אתה לא רוצה, הפסדת את השידוך שלך. אין לך שידוך אחר, זה השידוך שלך, זו החצי שלך. הבנתם? דרך אגב, אני ראיתי מניסיון שהילדים הכי מוצלחים יוצאים מזוגות מעורבים. ספרדי ואשכנזיה, או אשכנזי וספרדית. דווקא יש להם את ה... הם לוקחים את הטוב משני הצדדים. אתם מבינים? יש בילדים האלה הרבה הצלחה דווקא. תאר לך שהשידוך הזה היה נמנע בגלל הגזענות של ההורים. לפעמים יש הורים משתלטים לילדים שלהם על החיים. מה יהיה? תודה, לא יכולת להגיד את זה לפני שעה. בסדר, לא נורא. אחרי שנתת כזה נאום, שיבחת אותי, אני כבר משוחד. בקיצור, אז יש הורים משתלטים על החיים של הילדים שלהם. משתלטים להם על החיים. תן לילד שלך לחיות, התחתן, בחירת ליבו, שמח וטוב לב. מה אתה רוצה לנהל לו את החיים בגלל שאתה נותן לו קצת כסף? לא, לא, לא. אני אחליט. הוא הבוס של המשפחה. הכל זה נובע מאגו. אולי יש לו באמת כוונה טובה. כמה ניסויים נשברו בגלל התערבות של ההורים. כמה פעמים אמרתי, שאתה מתחתן, אין יותר לשתף את ההורים בשום עניין אישי שלך ושל אשתך. כלום. ועזב את אבי ואמו, ודבק באשתו. מה אתם חושבים, סתם זה כתוב בתורה, הפסוק הזה? מה זאת אומרת, כבוד הרב? מה זאת אומרת דבק באשתו? אבא שלי זה המלך של המשפחה. מי יזוז מילימטר בלי רשות ממנו? יושב ככה בראש השולחן, כמו איזה אפנדי, וכולם ככה משתחווים לו. למה? הוא המלך העשיר, הזקן שבחבורה. ואז מה?
בן אדם מבזה את אשתו בגלל שהוא מכבד את אבא שלו, ואבא שלו לא אוהב את אשתו. אפילו חשבון בנק משותף הוא לא עושה איתה. כבוד הרב, אין לנו כלום ביחד. מה זאת אומרת? כמה זמן אתם נשואים? 12 שנה, יש לנו 4 ילדים. מה, אין לה חשבון בנק? לא, פתאום, איזה חשבון? אז איך את משלמת את החשבונות? אני הולכת לדואר, עושה צ'ק בנקאי. זה באמריקה, אנשים אומרים לי. הוא לא אומר לה אפילו כמה כסף יש. תגיד, איך הביזנס? לא עניינך. לא עניינך. זה לא יאומן כי סופר. בקיצור, רבותיי, לחזור בתשובה זה לא רק להפך לשומרי שבת. ציצית בחוץ, כיפה שחורה, תפילות, סליחות, יש מה אביונך, כל המקלה. זה חשוב מאוד הכל. הכל חשוב. חלילה לזלזל בשום הלכה ומנהג. אבל הדבר הכי הכי חשוב זה לשנות את עצמך. אתה גזען, תפסיק מיד. אתה קמצן, תעבוד על עצמך שתפסיק. אתה כעסן, תעבוד על עצמך שתפסיק. אתה כפוי טובה, תילחם בזה. אתה עצלן, תילחם בזה. איך נלחמים בזה? תיקח חברות על מישהו שהוא מעליך, שידרבן אותך, אפילו בכסף תקנה אותו. תקנה לך חבר, כתוב בפרקי אבות. שידרבן אותך. תאיר אותי לתפילות. אתה לא יכול לקום בבוקר, שים את התפילין בבית הכנסת. מניין מתחיל, נגיד 7, 8:15, סוגרים כבר. לא תקום, אין לך תפילין. קרקפת דלא מניחה תפילין, נקרא פושע ישראל בגופו. מה מפורש? פושע ישראל. מכריזים עליו עכשיו. אתה מכיר את זה בשדה תעופה, שפתאום קוראים את השם שלך לעיני אלפי אנשים? יצחק ליבוביץ' מוזמן לקבלה פה וזה. כולם מסתכלים, מי זה הבן אדם הזה? מעכב את הטיסה. השמיים מכריזים עליך, פלוני בן פלוני פושע, מה דילג על יום תפילין? לא מניח תפילין היום. אז מה זה? זה צחוק? אז אני אומר, רבותיי, חייבים לתקן מהיסוד, לא רק להיות רובוט שומר מצוות. זה לא מספיק. צריך לתקן מהיסוד, מי שעשה את כל החיים שמר מצוות, קרא, למד תורה, התפלל. ונשאר מושחת, נשאר לא ישר, נשאר גזלן, נשאר אכלן, נשאר עצלן, נשאר קנאי, נשאר קריזיונר, נכשל, הציון שלו אפס בשמיים. אפס. מה זה אפס? אני שמרתי שבת, אכלתי כשר, פללתי 3 פעמים במניין, הלכתי תפילין, תלית, נתתי צדקה, מה זה אפס? אפס. כל התיקון המידות זה כל האדם, זה התכלית. לא תיקנת כלום. אתם יודעים למה זה דומה? עכשיו אני בא לאיזה מישהו בניו יורק, אומר לו, הנה מכונית, הנה כסף לדלק, הנה כל מה שאתה צריך, דברים לדרך, אוכל, התכלית, קח את זה, תעביר את זה מניו יורק, לפלוני שמחכה בלוס אנג'לס. יש לך שבוע ימים להגיע לשם. בנסיעה, זה רחוק. זה כמו חצי דרך לישראל, כן, במכונית. מה עושה הבן אדם? איך שהוא מקבל את המכונית ואת המפתחות, לוקח את האוטו לשטיפה, שואב אבק, שם לקה על הגלגלים, ספרי, מחליף את הצבע של הזה באוטו, הוא אומר, ההגה קצת יותר מדי גדול, אני רוצה להחליף לקטן. כל השבוע, במקום להגיע אל המטרה, הוא מתעסק באמצעי. הבנתם? בסוף הוא מתקשר, נו, הגעת ללוס אנג'לס? לא, אני עדיין בניו יורק. מה בניו יורק? מה עשית עד עכשיו? אז תיקנתי את המזגן, החלפתי את הגלגלים, שמתי ספרי, עשיתי שואב, טיפש מטופה, זה לא התכלית, זה רק האמצעי. התורה והמצוות... זה האמצעי להביא אותך לתיקון, שזה תיקון המידות, שכבר לא תהיה מושחת ולא תהיה בן אדם מתואב, שתצא מכל הרשעות ומהשקר ומהכפיות טובה ומכל התרבות של השקר הזה. זה התכלית, בשביל זה יש תורה, שזה אתה לומד כדי להביס את היצר הרע, בשביל ללמוד מצוות, ואהבת לרעך כמוך, כבד את אביך ואת אמך, תעזור לעני ולאביון ולאלמנה ולגר בשעריך. כל המצוות האלה זה הומניות.
ללמד אותך, אפילו במלחמה, איך מתנהגים לשבועים, איך, את מי מותר להרוג, את מי אסור, איך אוכלים, איך עושים ביזנס, זה כל התורה. קרא ולמד ושנה, ונשאר אותו פלגמט. מה זה? 70 שנה ירדו לטמיון. מה אתם חושבים יעלה בגורלו? או שעכשיו יצטרך ללכת ולהתנקות מחדש בגיהנום, בעל כורחו, או שיחזור עוד פעם בגלגול. הכל מההתחלה. לא חבל. כמה בני אדם סובלים בעולם הזה בינינו? כמה סבל יש? מגפת גירושים, מגפת סרטן, מלחמות, טרור, חום נוראי, לחות נוראית, בעיות פרנסה קטלניות, מינוסים, צרות נוראיות, מלחמת משפחות, מה לא, ממשלה, מס הכנסה, שותף נוחל, השקעה שירדה לטמיון, בורסה מתמוטט, חסר צרות? אני יכול מעכשיו עד שבוע הבא למנות את הצרות שיש לנו. ילדים, מגפת סמים, ילדים ברחובות, 1-2 בלילה, בנות ישראל הולכות עם ישמעאלים באלפים. נורא והיום המצב שלנו. קטסטרופה שלא הייתה דוגמתה. כל כך סובלים ובסוף תגיע לשמיים עם ציון אפס. יש כאב לב יותר גדול מזה. הגעת עד לבאר ולא שתית. נכון או לא? אלה, אחד לא ניסה כלום, חי, שם, זרו כמו פגר בחוף הים. הוא לא ניסה, מה אתה רוצה? אז גם לא תהיה לו אכזבה כל כך גדולה, כי לא עשיתי כלום. אבל אתה כבר היית דתי. כבר לבש שמלה בחום הזה, וכיסית את הראש בחום הזה, והלכת ברגל 20 דקות לבית הכנסת בשיא החום והלחות, ובאת כל בוקר, קמת בבוקר אפילו בימי חופשה, ובאת לבית הכנסת, וסליחות, ומה לא? ויום כיפור, ואתה צם 5 פעמים בשנה, ובסוף ציון אפס. למה? נשארת אכזר ורשע וקנאי וכעסן ומעורר מחלוקות, ומייחל לאנשים שיפלו הכל בשביל האגו, בשביל הכרס שלך, ואוכל כמו חזיר וכל היום מבלע זה, מה זה? אתה בן של הקדוש ברוך הוא? ככה יצאת מן העולם, עוד יותר גרוע מאיך שבאת אליו? מובן מה שאני אומר פה? לא. אבל זה לא מספיק רק לשמוע דרשה ולחזור עכשיו לשגרה, לאייפון, ולברוח מהצרות, לראות איזה סרט, יאללה. שלום עלייך נפשי. זה לא יפתור את הבעיות. אם אתה בא למכונאי והמנוע שלך עכשיו מראה המחוג על H, האוטו רותח, כל שנייה התפוצץ הרדיאטור, אומר לך הבן אדם, תשאיר את האוטו 5 דקות והרדיאטור יעלה בחזרה, אל תדאג. והוא בא, חותך את הנורית הזרה. בן אדם בא, הנה, אין, אין, אין הורדות. אין, אין, אין צ'ק אנג'ן. אין צ'ק אנג'ן. לי פעם היה טויוטה אבלון. לא יודע אם יש את זה בארץ. באמריקה מביאים סוגים יותר מתקדמים מפה. פה מביאים את הקטנים יותר וזה. אוטו היה כמה שנים סך הכל על הכביש, לא... הגעתי מטיסה שבור ורצוץ ותשוש, כבר היה 1 בלילה. הנסיעה מהשדה תעופה למונסי, זה בערך 1:30 בלילה. איך אומרים, אני רק רוצה להגיע למקלחת ולנוח כמה שעות אחרי מסע מפרך. נדלק לי הנורית, צ'ק אנג'ן. אמרתי, מה כבר יקרה? מה כבר יקרה? הגעתי 80% מהדי, 10 דקות מהבית. פתאום אני שומע, בום, בתוך המכסה מנוע, מהר האוטו פתאום. ככה, נבהלתי, מהר, עליתי על הדשא בצד. אין, האוטו מת. הגיע איזה מומחה, אומר לי, הרסת את המנוע, $12,000 נזק. הלך האוטו, אין טעם. באמריקה לא מתקנים כזה דבר. זורקים את האוטו. פה עוד עושים אוברול, וזה... עכשיו, מה אוברול? כל האוטו זה המנוע. הלך מנוע, הוגיר, זורקים את האוטו.
מה קרה? לחת שמן. אומרים לי, טיפש, משאבה. $300 היית מסדר את זה. איך אומרים? אתה חי, עושה טעויות, לא נשמע לחוקים, המחיר יכול להיות כבד מנסו. איך אמר קין להשם? גדול עווני מנסו. שהוא הבין מה הוא עשה. אי אפשר להחזיק את העוון שלי. אנחנו צריכים להיות חכמים, פיקחים, לנצל את הזמן הזה של אלול, לעשות תשובה, להפסיק עם המנהגים הרעים, עם ההרגלים המגונים. כל אדם עושה טעויות, לכל אדם יש תאוות. עכשיו זה הזמן להתעורר, אם לא עכשיו ומתי. מתי אתה רוצה להתעורר? אחרי יום הדין? כבר מאוחר מדי. אחרי יום הדין מאוחר מדי. זהו זה. אנחנו שני שליש מאלול נשאר, זהו. זה צ'יק צ'ק, זה אף. עוד לא תרגיש פתאום, תראה מחר כבר ערב ראש השנה. מה, עוד כמה שעות מתחיל הדין? דנים את נשמתך, את ילדיך, אשתך. כל העתיד שלך, כל הגלגולים שלך, הכל עולה פה עכשיו על השולחן פה. מה זה צחוק? אתה רוצה להגיע לראש השנה עם אייפון? עם כל התואבה שאתה ראית היום בטלפון? ככה להיכנס לדין? אתה לא יודע שאלוקים שונא זימה? אתה לא יודע שאלוקים שונא את כל השטויות האלה של הוליווד? כמה הגויים שונאים את היהודים? אחד הסיבות שהם כל הזמן חוזרים על זה, הגויים הנוצרים באמריקה, הנאצים, בגלל שהם השחיתו את אמריקה מבחינה מורלית. הם עושים את כל הסרטים בהוליווד, הם הרסו את הנוער, הם הרסו את התא המשפחתי, הם הביאו חורבן על העולם. הם בעד ההומוסקסואלים, הם בעד המצעדי תועבה, הם בעד הערבים, בעד הטרור, הם הליברלים, ולצערי הרב הכל נכון. מילה אחת ממה שהמתועבים האלה אומרים, הם לא טועים. ויש לנו כלל בתורה שצריכים תמיד להודות על האמת, לא משנה מי אומר אותה, גם האויב שלך. אם זה האמת, זה האמת. מי שולט בהוליווד? נכון, היהודים החילונים. מי מביא את כל הנשיקות בין גבר לגבר מכניסים בסרטים? במאים יהודים, מי? מי עושה את כל התועבה, את כל הפריצות בסרטים? מי פיתח את כל העולם ללבוש של היום? נכון שיש גם גויים, אבל מי שולט בכל התעשייה? מי כל הבוסים? מי כל אלה שנותנים את הכספים לסרטים המשקיעים? הקדוש ברוך הוא לא סתם כתב בתורה שהיהודים ישלטו בעולם בכל מצב, לטוב או לרע. היהודים יכולים להציל את העולם, הם יכולים להשמיד את העולם מבחינה מורלית. ישראל אז שבאומות, אז שבאומות. אתם יודעים מה זה אז שבאומות? היהודי הוא לא בממוצע, הוא קיצוני. או לצדיקות או לרשעות חס וחלילה. אנשים לא מבינים. בעד מצעדי תועבה, 75% מהיהודים הצביעו אובמה. אובמה שבעד ניתוח לשינוי מין, אנשים שעשו ניתוחים לשינוי מין, הוא רוצה שהם ישרתו בקרבי, שהוא יבוא עם העקבים שלו והחצאית מיני, להילחם בחיזבאללה. מי אתה? אני סיסי. מי זה אתה? אתה לא... מה? מה אתה חייל? קומנדו? כן. אתמול הייתי ג'וסף. היום אני... ככה זה לא צחוק. ככה אובמה אמר. ויש לי חדשות בשבילכם. הצבא גם ישלם על הניתוח. יעני, אני צריך לשלם על זה עכשיו. הבנתם? 75% מהיהודים הצביעו בעדו. שונא ישראל, שונא יהודים. שונא כל דבר שבתורה, בעד כל השחיתות, כל הדברים הכי נוראים, ובבחירות השניות 69% עדיין הצביעו בשבילו. אחרי שהוא נתן לאיראן $150 מיליארד והוציא אותם מהקבר, אחרי שהוא קיפח את ישראל, אחרי שעזר לחמאס, מה לא עשה בעולם? הרס את העולם. עדיין תמכו בו. ולמי הם הצביעו עכשיו? להילרי, לא לטראמפ. הרוב הצביעו לה. חוץ מהדתיים וזה, הרוב היהודים הליברליים הם בעד הילרי. הם בעד שגבר יתחתן עם גבר. הם בעד שיהודים יתחתנו עם גויים. הם בעד הרפורמים. מעצבן אותם שהרפורמים לא יכולים להשתלט על הכותל, למרות שהם יודעים שהם לא שומרים מצווה אחת מהתורה. זה היהודים האמריקאים, מה אתה חושב הולך שם? אני פעם אחת אמרתי, היה רעידת אדמה בנפאל.
אז היה שם מקדש ענק, עם פסלים, כל אחד בגודל של בניין, של עבודה זרה. יש משהו שהקדוש ברוך הוא שונא בעולם יותר מעבודה זרה? שמנו בדף פייסבוק שלנו באנגלית, All the idols are now destroyed. זהו, לא כתבנו מזל, הקדוש ברוך הוא הרג אותם, קיבלו מה שמגיע להם. לא! אנחנו כבר מכירים אם יש לנו עסק. סך הכל ציינו עובדה. הראינו תמונה של כל האלילים מרוסקים, וכל המקדש הזה של העבודה זרה התמוטט, וזה דף של 30,000+ אנשים דתיים, הרבה שם דתיים, יש גם חילונים, אבל יש הרבה דתיים גם. האלילים עכשיו הושמדו. זהו, תרגום לעברית. הייתם צריכים לראות כמה נעצות וכללות מכאלה שקוראים לעצמם modern orthodox. אורתודוקסים, יעני דתיים. אלה עם הכיפה בגודל של הקווטר, של השקל. אתם מבינים על מה אני מדבר או לא? הרגע חזרו מהקולנוע, מחזיק את החברה שלו ביד, הולך איתה ברחוב. זה שקורה לעצמו דתי. הייתם צריכים לראות. למה הראש שלהם כזה מעוות? היו כמה חרדים אמיתיים שכתבו שם, אני לא מבין על מה אתם כועסים. התורה אומרת שבעבוד האלילים צריכים לשמוח. שהקדוש ברוך הוא שונא אלילים. אם אתם דתיים, למה אתם בעד האלילים? אתם יודעים למה? כי ישתפו להם את הראש באוניברסיטה 5-6 שנים יום-יום על ליברליות, דמוקרטיה, שוויון זכויות, מותר להתחתן גבר עם גבר, אישה יכולה להתחתן עם כלב. זה מה שלימדו אותם שם. אז הם כבר לא דתיים, הם חושבים שהם דתיים, אבל הם נהפכו לרשעים גדולים. זו האמת הכואבת. הראש שלהם מעוות עד כדי כך שאחד מהם שהוא חי בלונדון, איזה דווק אחד, לא יודע אם שמעתם מזה, נתן דרשה לפני חודשיים, והוא אומר ההומוסקסואליות, הוא קורא לעצמו אורתודוקסי. אחד שלמד פה בישיבה בירושלים, אצל הרב יצחק יוסף הוא למד, לא פחות ולא יותר. הגיע לברוקלין, היה בקהילה החלבית, הבינו שהוא מודרני מקולקל, זרקו אותו משם, הלך ללונדון, איפה שכל הליברלים, נהיה רב של איזה בית כנסת של ליברלים שם, הוא נותן נאום, הוא קורא לעצמו רב אורתודוקסי, רבותיי, תראו לאיפה הידרדרנו. בנאום שלו הוא אמר, ההתפתחות של ההומוסקסואליות בעולם, זו התפתחות פנטסטית לאנושות. שמעתם כזה דבר? עונש מוות בתורה, עונש סקילה, התורה אומרת תועבה. הוא קורא לעצמו רב אורתודוקסי. אפילו רפורמים לא שמעתי שמדברים כאלה דברים. הם בעד, אבל להגיד שזו התפתחות פנטסטית בעולם, להכעיס כל כך את השם? למה הוא אומר את זה? כי הראש שלו כבר מעוות מהאוניברסיטה של הגויים שם. כל היום וכל הלילה מעודדים תערובות וכולי, הכל נגד התורה. הכל נגד התורה. זכויות למחבלים, זכויות לרוצחים. באים ב-FBI, תנו לנו לבדוק את המחשב של המחבל. אי אפשר. יש לו זכויות. איזה זכויות? ימותו 100 חפים מפשע. דמוקרטיה זה לא זכויות לרוצחים ולאנשים שמצעירים שהם רוצים להשמיד את כולם. דמוקרטיה זה לאנשים נורמליים שהם המיעוט, היא צריכה להגן עליהם. לא למיעוט שמצעיר שהוא רוצה להשמיד את המדינה ולבגוד בערכים של המדינה. איזה מין דבר זה? מי ימציא כאלה חוקים? שהמיעוט שרוצה לרצוח את הרוב יקבל זכויות מהרוב וגם כסף. אתם צוחקים? מה, פה בממשלה לא יושבים 14 מחבלים? 14 מחבלים, יותר גרועים משל החמאס. יושבים בתוך הממשלה, אחד מהם גם עם הפטיש. אני קורא אותך לסדר, קורא אותך לסדר. הבנתם? אחד שהיה מרגל, עד היום מקבל משכורת מהמדינה. נתפס בריגול החיזבאללה. במקום עונש מוות בתלייה, עוד משלמים לו קצבה. אז מי בשאר הימח שמו? קבל כסף מהממשלה. ראיתם את הגר צדק הערבי שהראה את התלוש משכורת בזמן שהוא היה אסיר? כמה זה? כמעט 2,000 שקלים מקבל כל אסיר חמאס בכלא פה. יותר מחיילים.
יותר מנכים, יותר מאלמנות, יותר מכמעט מכולם. 2,000 שקל, מחבל שרצח יהודים בשבכלה. נותנים לו חמאת בוטנים, ריבה, בשרים, לחם עם זאטר, חומוס, שחקים שש בש, כדורגל, עושים תואר ראשון, תואר שני, על חשבוננו, יוצאים מהכלא ורוצחים אותנו עוד פעם. ואחר כך אומרים, ממשלה ימנית, אין תורה, אין כלום. התורה לא נותנת לרוצח שנייה אחת לנשום. לפי התורה, מי שבא והתקיף, זה לא משנה עכשיו אם הוא כבר סכנה או לא. באת לרצוח את המפלצת, הרגת אנשים ברחוב, חייבים להרוג אותך במקום. נגמר הסיפור. לא משנה, נוטרלת, לא נוטרלת, זה לא משנה בכלל. אבל אתם רואים מה קורה, הנה לכם דוגמה. שאין תורה, למפלצות ולרוצחים יש זכויות, ולתלמידי חכמים, לצדיקים, יש ביזיונות. מקללים אותם כל היום פה בממשלה, באינטרנט. פרזיטים, לכו לעבוד, זה, לכו לצבא. העולם מתקיים בזכות התלמידי חכמים שעמלים בתורה, כל היום מגדפים אותם. ועל מי מסנגרים? רוצחי ילדים. איך קוראים לחייל הזה? אלאור, אלאור. אלאור עזה. איך הם צעקו? הוא פושע, הוא רוצח. בטח שהוא רוצח, רוצח, אה? בא להציל את הילדים שלך, אתה קורא לו רוצח. אם לא היה הוא, את מי הוא היה הורג אחרי זה נקסט? טיפשות מהדרגה ראשונה מה שקורה פה. האמת, זה החוקים מטופשים. לך עכשיו, אתה לא יכול לשבור את החוקים. החוקים זה חוקי סדום. לא משנים את החוקים פה. כל דבר ודבר באים לך בגץ, ערב רב, ישר, אוטומטית, נגד האמת. תמיד. תבטל, תשבור את החומה, תוריד, תחזירו. אין מה לעשות. פה בתוך המדינה, ערב רב. הזוהר הזהיר את זה. לפני שיבוא משיח, ישלטו בארץ צאצאי הערב רב. אז אני התחלתי למנות את כל הרשימה, כמה סובלים בעולם. תראו כמה צרות. ובסוף תצא מהעולם הזה עם ציון אפס? איך לא ישבר הלב? רבותיי, מי שרוצה להיות צדיק, יזגיע הזמן באמת להיות צדיק. לא חצי חצי. כמו שאליהו הנביא אמר, אי אפשר רגל פה, רגל שם. עד מתי אתם פוסחים על שני הסעיפים? אם השם הוא האלוקים, לכו איתו. ואם הבעל הוא האלוקים, לכו איתו. תבחרו כבר צד. אי אפשר יותר, אני מסורתי. בא עם ג'ינסים חורים וקרבולות, וצועק, חתנו לפניך. חושב שהוא בא לאיזה מקלה. ביי. מספיק כבר להיות חצי גוי, להתלבש כמו גויים, להתנהג כמו גויים, להיות מושפע מהסרטים שלהם, מהתרבות שלהם, כל בן אדם שני יש לו פה זקן תאיש, מה הולך פה? חצי מדינה, כולם קעקועים פה. כל מיני מוה, כל מיני קרחות פה בצד, וקרבולות, דברים שהם נגד התורה, זה לא צחוק. התורה אומרת, אסור לגלח מהצדדים ולהשאיר פה, זה מנהג הכמרים. אסור לעשות זנבות סוס, אסור לעשות בלוריות. זה מנהג הגויים, אתה חושב, זה צחוק? אסור לעשות קשקושים על הגוף, כתובת קעקע, זה חילול השם. כל מנהג שהומצא על ידי הגויים, אסור ליהודים לעשות אותו. הגויים האלה באפריקה עשו את המוח כזה. ככה, שערות, והכל מגולח. זה איסור מהתורה כל שנייה, הרבה יותר גרוע מחזיר. תגיד לו אותו אחד עם הקרבולות פה, עם הקוצים, בוא תאכל איתי חזיר. מה, השתגעת? חזיר? טיפש, התספורת הזאת זה פי 1,000 יותר גרוע מחזיר. חזיר זה לא חילול השם, אתה יכול לאכול בבית. את התספורת הזאת כל בן אדם שרואה, הוא אומר, תראה לאיזה רמה עם ישראל יידרדר, מסכנים. תראה מה זה, אין להם עמוד שדרה, אין להם אישיות. כל מה שהם רואים הם מחכים. ככה חינכו את הילדים פה, מה אני אעשה? מי היה המחנך של הילדים החילונים פה? כל הסוטים של הוליווד. מי חינך אותם? מה, המורים פה בבתי ספר חינכו אותם? מי חינך אותם? הסרטים שהם ראו, הסרטים. בטלוויזיה, כל שנייה עיריות, אקדחים, כללות, כל מילה שנייה זה כללה. יש ישראלים, הם מקללים כללות באנגלית, הם אפילו לא יודעים מה הם אומרים. באמריקה, שאתה אומר את זה, אנשים מזדעזעים, גויים. ישראלים חופשי. אפילו בנאומים, בנאומים הם אומרים את המילים האלה, הם לא מבינים אפילו מה הם אומרים. רבותיי, בואו נסכם במשפט אחד.
הגיע הזמן להתעורר ולהפסיק להתלונן, לא על הדרשן ולא על התורה ולא על השם ולא... להתעורר. יש אמת, האמת מחייבת. מי שלא חי על פי האמת ישלם מחיר כבד בסוף. ישלם מחיר. אני לא כתבתי את החוקים, אני לא המצאתי את העונשים, אני לא שופט בבית דין של מעלה, אני בעצם לא כלום. אני סך הכל קריין. לוקח מה שכתוב פה, קורא לכם בכל רע. נכון או לא? כל מה שאמרתי, מה, המצאתי פה משהו? הכל אני קורא לכם מה שכתוב, קראתי לכם מילה במילה בנביא. הבנתם גם בלעדיי, נכון? גם בלי הפרשנות שלי. זו האמת, רק האמת היא, העם לא יודע את האמת הזאת. לא יודעים. הם חושבים שהם דתיים, אבל הם לא. לא חבל שבסוף יתגלה להם שהם היו חילונים גמורים. אז אם כבר עושים את רצון השם, אם אתה רוצה להציל את הנשמה שלך, כנס לאיזו ישיבה טובה, כמה חודשים, יש פה הרבה צעירים, כנס, לא יקרה כלום. שלושה חודשים טיים אאוט תיקח. כך, שלושה חודשים טיים אאוט, כנס פה, יש פה ישיבה מצוינת בקריית ספר, זה נקרא נזר ישראל. יש שם הרב אחד צדיק, שהוא רציני מאוד, והוא באמת מוסר נפש. ממש מוסר נפש, כדי לקדם ולעזור לכל יהודי, אם זה באירוח שבתות, אם זה בתשובות, אם זה בשלום בית, אם זה בחינוך ילדים. אני אתן את המספר שלו, למה לא? שזה יהיה בווידאו. שכל אחד מכם יוכל להתקשר אליו, אתם שומעים? ולהגיד לו, הרב שמחי, שמעתי מהרב מזרחי את הטלפון שלך, אני רוצה לבוא לישיבה לאיזה שבוע לראות מה זה. בוא, באמת נראה מה זה תורה, מה הנשמה מרגישה שבוע מלימוד. תברכו אותי לא רק עד יום מותכם, בכל המיליארדים של השנים שעתידים לבוא בעולם הנצח, אתם תברכו אותי על העצה הזאת. אני אומר לכם, זה לא הגזמה. רק תנסו שבוע, שבוע תתאמו ממה שדוד המלך כל כך השתוקק, שבתי בבית השם כל ימי חיי. תתאמו, תראו, תאמו, ראו כי טוב השם. הרב שמחי, 054-849-6036. שוב, הרב שמחי, ישיבת נזר ישראל פה בקריית ספר, יש שם מגורים, אוכל טוב, רבנים מעולים, תנאים מצוינים, הכל מה שאתה רק צריך לבוא וללמוד מהטובים ביותר. הרב שמחי, 054-849-6036. מי שלא כתב את המספר, יראה את זה בהקלטה אחר כך, זה בדקה האחרונה של הדרשה, תרשמו את זה ותמליצו גם לאחרים, לאחיינים, לאחים, לחברים, כדאי מאוד. הם בדרך כלל מקבלים עד גיל 26, כי הם רוצים לשמור על הצביון הצעיר שם של הישיבה ולא להרבב גילאים, אבל אני מאמין שגם אם יש מישהו שקצת עבר את הגיל, אם הוא באמת רציני, יקבלו גם אותו. תודה רבה לכם רבותיי, אני מאחל פה לכולם שנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, תודה לך צורי. על הטרחה ועל הארגון. תודה רבה לכם רבותיי, כל טוב.